קודם כל אני רוצה לברך את כל הבאים, בוגרי בית ספר לשלום, תושבי הכפר, המשתתפים העכשוויים וכל מי שהגיע. אני אגיד כמה מילים על בית ספר לשלום, מה הוא עשה בשנה שעברה, מה הוא עומד לעשות, ואחר כך גם חרב וגם רועי יגידו כמה מילים. אני במיוחד רוצה להודות לצוות המסור שלנו, שזה חרב אמרה ורועי זילברברג, שהצטרף השנה, באמצע השנה, ולפני שבוע הוא נהיה דוקטור, אז מזל טוב לרועי, לדוקטור רועי. הרבה פעמים אני עסוקה בשאלה מה ההשפעה שלנו על החברה מול ההקצנה, מול ההליכה ימינה של החברה הישראלית, מול הפשיזם שעולה בה. ולאחר שסיימתי סיימתי לערוך את הספר עם רעיונות של 25 בוגרי בית ספר לשלום ב-20 שנה האחרונות. אני משוכנעת שזאת הייתה חוויה מכוננת, משנת חיים עבור היחידים, שעוברים אותה גם יהודים וגם פלסטינים. הבוגרים שלנו עוברים בית ספר ליחסי כוח, רוכשים סוג של משקפיים שמלווה אותם לכל סיטואציה. הם מפתחים את הכוח לצאת נגד הזרם, לבקר את מה שאינו צודק. זה השינויים שאנחנו רואים. ואז הם פועלים כל אחד בדרכו, מתעקשים על בניית חברה צודקת ושוויונית יותר. הייתי בספטמבר בכנס של 30 בוני עולם מ-30 אזורי קונפליקט בכל היבשות, ואחד הנושאים שעלו שם בכנס היה הסכנה או ההצטמצמות של החברה האזרחית במקומות האלו, שגם אנחנו חווים אותה פה בארץ, ודיברו המון על הנושא של רזיליאנס, כושר עמידות, כושר להתעקש, לא לוותר, למרות המצב. אני חושבת שזה שם המשחק. בעשר השנים האחרונות קידמנו את הקורסים שלנו לסוכני שינוי, ובכוונתנו ליצור קהילות של אנשי מקצוע שיפעלו לשינוי המצב. זה השלב הבא. אנחנו מקדמים קהילה של מתכננים שיושבים פה, משתתפים משני קורסים שעשינו יחד עם המרכז הערבי לתכנון אלטרנטיבי, שזה גם עוד יעד שיש לנו, לשתף פעולה עם ארגונים שאנחנו מוצאים שפה משותפת איתם, והשיתוף פעולה הזה הוא מעולה ומפרה אחד את השני ומצוין. אנחנו מקדמים המורות לספרות, המורים והמורות לספרות שמקדמים כל מיני פרויקטים בקרוב, גם ייפגשו מכל מיני מחזורים, יש פה כמה נציגים מהקורסים האלו. אנחנו חושבים ליצור קהילות של גם ייתנו גיבוי ותמיכה לאנשים שפועלים בשטח, כי הרבה פעמים הם פועלים לבד. כך נעשה גם עם משתתפים שלנו בקורסים לערים המעורבות, וגם עם הפוליטיקאים, וגם עם אנשי בריאות הנפש, לאט לאט נקים את הקהילות האלו. גם באוניברסיטאות עשינו השנה, ניסינו לקדם יותר. השנה אנחנו נכפיל את הקורס שלנו באוניברסיטת חיפה, ואנחנו מפתחים קשרים, אנחנו עובדים גם בבן גוריון וגם בתל אביב, ומפתחים קשרים עם עוד מכללות בארץ. גם את המנחים שלנו אנחנו כנראה ניצור קהילה שיכולה ללמוד יחד איך להתמודד עם המצב. אני ממש שמחה שכולכם באתם, ואני רוצה להעביר את הדיבור לחרב.
مساء الخير للجميع وشكر الجزيل لتلبية دعوتنا لحضور هاي الأمسية. بدي أضيف على الإشي اللي ذكرته دكتور نافا بعض النقاط اللي بتم العمل بموجبها من خلال وجودنا بمدرسة السلام. مدرسة السلام تستند ببرامجها على رؤية شاملة لإنهاء الاحتلال والوصول للسلام العادل. هاي الرؤية تاعتنا كمدرسة السلام. من خلال الرؤية احنا بنسعى لبلورة خيارات وبدائل من مختلف المجالات من خلال إتاحة اللقاء العربي اليهودي بإطار الورشات والدورات اللي انتو شاركتوا فيها، والهدف تبعنا هو إثارة الحوار العميق بين المجموعتين، ومن خلاله منشوف الاختلاف والتباين في سرد الروايتين الفلسطينية والإسرائيلية، وذلك بهدف بناء لغة مشتركة لمعرفة الحقيقة لما جرى وما يجري من إجحاف بحق المجموعة العربية الفلسطينية من قبل المجموعة اليهودية الإسرائيلية. طبعا هدفنا احنا في العمل هذا هو احداث تغيير، وهذا التغيير مش رايح يصير الا اذا ابرزنا القواسم المشتركة بيننا كمجتمعين، اللي هدفنا نبني شراكة حقيقية واللي تستند على رواية حقيقية اللي المشتركين يتعرفوا عليها وطبعا يكونوا شريكين في إقرار هاي الرواية. التحرك نحو التغيير بيحتاج ل انه نحط هدف قدامنا وبرضه لقيادة، وهاي القيادة تبني روابط فكرية بناتها. بكفيش انه احنا كأفراد او كمجموعات نحدث التغيير في بيننا، يعني فلازم انه التغيير يكون من خلال الروابط هاي بين المجموعتين العربية اليهودية، وهذا اللي احنا بنركز عليه في مدرسة السلام. احنا بنشوف انه مهمتنا كمدرسة السلام زي مهمة كثير مراكز وقوة بتشتغل في هذا المجال انه نصل لهذا الهدف. طبعا احنا مش شايفين لانه مش شايفين انه الدولة هي بتهتم في هذا الاشي اتجاه مواطنينها، وبالاساس احنا شايفين انه الدولة اللي قاعدة تسويه تعمق الفجوة بين المجتمع العربي والمجتمع اليهودي، تكرس الاحتلال، وطبعا لها اهداف ليش بتعمل هيك. فإحنا في فكرنا مدرسة السلام التزمنا أنه نسلط الضوء على هذا الأمر ونحاول نعطي بديل للفكر الترهيبي والفكر اللي الدولة بتحاول تزرعه أو السلطة الحاكمة تحاول تزرعه بين المجتمعين عشان تكرس حكمها، اللي هو بالنهاية بكرس الاحتلال والظلم ضد المجتمع الفلسطيني، كان في منطقة الضفة وإن كان بعدم المساواة اللي موجودة هون. مدرسة السلام ساعد دائما لإيصال صوت وحقيقة راسخة للمجتمع الإسرائيلي ولمتخذي القرارات ولمجموعات الضغط، أنه استمرار الاحتلال واستمرار التهميش وعدم المساواة هو الدافع لتكريس دائرة العنف واستمرار الصراع، واللي إحنا شايفين أنه المجتمعين العربي واليهودي بيدفعوا ثمنه. طبعا المجتمع العربي الفلسطيني بيدفع أكثر ثمن، بس هذا بقولش إنه المجتمع الإسرائيلي مش قاعد يدفع ثمن حتى لو كان بسيط، بس في دفع ثمن. وهدفنا إحنا من خلال البرامج اللي إحنا بنسويها إنه نبرز شو الثمن اللي الشعبين بيدفعوه لاستمرار هاي الحالة. بنسأل السؤال هون انه
على الرغم من الشغل اللي بنشغل، ومش بس احنا كمدرسة السلام بنشتغله، كثير مؤسسات لحد اسا مش شايفين انه السلام اتحقق، او مش شايفين انه في توجه بهذا الاتجاه. عشان هيك احنا حطينا قدامنا وسألنا نفسنا، وطبعا السؤال موجه لنا ولكم كأفراد ولكل مؤسسات، انه وين اليوم احنا واقفين، لوين بدنا نصل، وشو الشغلات اللي احنا ممكن نسويها عشان نصل لمجتمع مدني اللي هو خالي من الصراع ومن العنف. مدرسة السلام دورها كرست لهي الأسئلة تفكير وجهد، وبرامجنا اليوم موجهة باتجاه انه نبني دورات لوكلاء تغيير، اللي الهدف من هاي الدورات هو كل واحد من دوره في موقعه شو بيقدر يساوي عشان نصل للأهداف هاي. طموحنا احنا طبعا معكم كشريكين انه نقدر نبني او نصل لخطة استراتيجية متكاملة بين كل المجموعات اللي احنا بنشتغل فيها وكل اطراف المجتمع الاسرائيلي والفلسطيني عشان نقدر نصل للهدف اللي احنا حطيناه. وشكرا لاستماعكم. اسا بدي انقل شوي للعبراني عشان ألخص الإشي اللي حكيته بالعربي. عرف طوب لكلام أنا مديم لكل نخحيم بمفقاش هذا. أنا رتسي لوصيف على ما شنيمار كما نكودوت شأنه ببيت سفر لشلوم مدقشين بعبودة شلانو. בית ספר לשלום נסמך בעבודה שלו על חזון כולל שתכליתו סיום הכיבוש והשגת שלום צודק והוגן. אנו שואפים בעשייה שלנו בתוכניות שאנו מובילים לעצב אלטרנטיבה בתחומים שונים דרך אפשור המפגש היהודי פלסטיני בקבוצות שונות עם אנשים ומקצועות מכל התחומים, על מנת להגדיל את נתח ההשפעה שלנו. בקורסים השונים אנו מפתחים דיאלוג, בו משתתפים שני, או מכניסים שני נרטיבים, הנרטיב הפלסטיני והנרטיב הישראלי-יהודי. אנו מדגישים בדיאלוג שלנו על הבנת הנרטיבים, כיוון שאנו מאמינים שבשביל לעשות שינוי קודם כל צריך להיות הכרה של שני הצדדים בנרטיב של אחד לשני, וזה הדיאלוג העמוק שאנחנו עובדים עליו. אנחנו רואים שהמדינה בעלה באופן סיסטמטי ופועלת לאורך השנים להשרות את האי אמון והפחדה בין שני הצדדים, או בניית קו מחשבה שמנציח את ההדרה והאי שוויון של האוכלוסייה הפלסטינית שהיא ילידת הארץ. בית ספר לשלום בעל ופועל להשמיע כל האמת והשפיות לחברה הישראלית וגם למקבלי החלטות ולקבוצות הלחץ השונות, שהמשך הכיבוש והמשך האפליה ואי הצדק וההדרה של קבוצת המיעוט זה שמן במדורה של מעגל האלימות והמשך הסכסוך, ששני הצדדים משלמים מחיר כבד. אנו יכולים לוותר על המחיר הזה ונוכל לבנות קשרים של אמון שמשרתים את שני הצדדים. אחרי כל זה אנו שואלים את השאלות הפשוטות. לא רק אנחנו עובדים במלאכה הזאת, גם יש גופים אחרים, ועד עכשיו אין השגה לשלום. לכן אנחנו שאלנו את עצמנו ושואלים אתכם את השאלות האלו, איפה אנחנו עומדים עכשיו, לאן אנחנו רוצים להגיע, ואיך אנחנו יכולים להגיע לחברה שאין בה אלימות וסכסוכים. בשביל זה אנחנו כבית ספר לשלום עמלנו לבניית תוכניות וחשיבה של על תוכניות של סוכני שינוי בהרבה תחומים ואוכלוסיות יעד שונות באוכלוסייה הישראלית והפלסטינית, וזה במטרה לבניית תוכנית אסטרטגית מקיפה שיכולה להכיל כלים וחשיבה אסטרטגית על מנת לשאוף לשינוי. תודה לכם על ההקשבה.
مرحبا للجميع اهلا وسهلا فيكم اسمي روي زيلبرغ انا المشترك الجديد باداره مدرسه السلام انا كثير مبسوط اكون هون معاكم متفضلكم راح احكي بالبراني שלום, אז אני רואי זילברברג, אני החבר החדש בצוות ההנהלה של בית ספר לשלום, אני מאוד שמח להיות פה. אני רוצה להזכיר שני דברים שעלו כבר, אבל אני חושב שחשוב להדגיש אותם, על תהליכים שקרו בשנה האחרונה ויעיצו את עצמם בשנה הקרובה. התפיסה של הפעילויות שלנו, של הקבוצות שלנו, זה לעשות שינוי תודעה והעצמה, כתוצאה מזה שאנחנו יוצרים איזושהי סיטואציה שיש בה שינוי של יחסי הכוח. עכשיו, בשנים האחרונות אנחנו הוספנו אלמנט כמעט בכל הפעילויות שלנו, מה שנקרא קורסים של סוכני שינוי, יש אלמנט של פעילות בחוץ, פעילות שמשפיעה על המציאות. אנחנו חושבים שהפעילות הזאת היא מאוד מאוד חשובה, האלמנט הזה שנוסף הוא מאוד מאוד חשוב, ואנחנו כבר התחלנו לעבות אותו, ואנחנו נמשיך במגמה הזאת. זה אומר חשיבה שונה על על הקורס. נגיד, הפרויקט הזה שהמשתתפים עושים מחוץ לקבוצה, בחברה, הוא משהו שהוא צריך להיות חלק אינטגרטיבי, הוא כבר חלק אינטגרטיבי מהקורס, וזה אומר, יש לזה השלכות על איך אנחנו מתכננים אותו ואיך אנחנו מתקצבים אותו. אני רוצה לתת דוגמה של הקורס של המורות לספרות, שעברו קורס של סוכנות שינוי, ותוך חודש מסיום הקורס נוצרו יותר מפרויקט אחד של הפגשה של בתי ספר, של כתיבת תוכניות לימוד. ההשפעה של זה היא עצומה, ובייחוד שבוע שעבר יצא דוח על משרד החינוך ועל חינוך לחיים משותפים ונגד גזענות, שאמר שמשרד החינוך לא עושה כלום בנושא, basically. קראתי את כל הדוח, אני יכול לסכם לכם את זה. אמר שמשרד החינוך לא עושה כלום להתמודד עם הנושא הזה, וכמה מורות הראו שהן כן יכולות לעשות שינוי במציאות. אז זה דבר אחד, זה מביא אותי לדבר שני שגם הוזכר פה כבר, שזה הקהילות, קהילות הבוגרים שלנו, שהן יהוו מרכיב מאוד מאוד חשוב בנושא הזה של לפעול מחוץ לתחום של המפגש, מחוץ לתחום של הקבוצה. קהילה כזאת של בוגרים, של אנשים שכולם מעוניינים ביחסים בין יהודים לערבים, וכולם רוצים להשפיע, והקהילות מתוכננות לפי תחומי העניין, לפי הנושאים, לפי הקורסים שאותם האנשים השתתפו בהם בבית ספר לשלום. הם יהוו מעין פלטפורמה, גם קבוצת תמיכה, גם קבוצה שמסייעת פרקטית בקיום של פרויקטים כאלה. עוד פעם, אני יכול לתת את הדוגמה של הקורס של המורות לספרות, שבעוד שלושה שבועות ייפגשו פה, אנחנו הזמנו 60 מורות שהן הבוגרות של הקורסים, ליום שיעסוק בקשיים והאתגרים של חינוך לחיים משותפים בבתי ספר. אז אני חושב שהולכת להיות לנו שנה מאוד מעניינת, ותודה שוב שבאתם. אנחנו נדבר בפאנל הזה על המצב הפוליטי הקיים, אתגרים והזדמנויות. אנו נפתח מר אברהם בורג יתחיל בנושא. ערב טוב. ערב טוב לחברי ואהובי ובן הפלוגתא שלי, איימן. כלומר, אנחנו גם חברים, באמת חברים, וגם מתווכחים, נכון? לחרב, לנבה ולכולכם.
זה מעניין הקונספט של בית ספר לשלום. כל אחד מאיתנו, כשהילדים שלו חוזרים הביתה, אז הוא שואל את הילדים מה למדת היום בבית ספר, נכון? כשהיינו קטנים, אז אבא שלי היה אומר לנו שאמא של איינשטיין, כשאיינשטיין היה חוזר מבית ספר, הייתה שואלת אותו, מה שאלת היום בבית ספר? עכשיו, האם בית ספר זה מקום של תשובות, או האם בית ספר זה מקום של שאלות, זה אזור מאוד מאוד עדין בגישה שלנו, לתפיסה הפדגוגית, לפתיחות שלנו וכו'. ואני מבקש, מכיוון שאנחנו נמצאים פה בבית ספר, בבית ספר, אני מבקש לעסוק בשאלות. אני חושב שחלק לא מבוטל מהתשובות, בין אם מדובר בתשובות התרבותיות או במענים הפוליטיים שאנחנו נותנים, זה מצוות אנשים מלומדה. זאת אומרת, אנחנו כמעט באופן שגרתי אומרים את מה שאנחנו אומרים כבר 40, 50, 60, 70 שנה, ומאוד מאוד יכול להיות שאנחנו פשוט נותנים תשובות לשאלות אחרות לגמרי. ושהשאלות שבהן אנחנו עוסקים היום או צריכים לעסוק בהן פשוט לא נשאלות. ומכיוון שהשאלות לא נשאלות, התשובות הרלוונטיות לא ניתנות. ומשהתשובות הרלוונטיות לא ניתנות, אז יש תחושה שהמציאות שוקעת, שהפוליטיקה לא מתפקדת, שהייאוש יותר חזק מאשר האלטרנטיבה, או שאין אלטרנטיבה לייאוש וכו' וכו'. ואני באמת חושב שמערכת פוליטית, בדומה מאוד למערכת חינוכית, היא מערכת שאתה חייב להבין מה השאלה של מי שעומד למענך או נגדך כדי להבין את התשובה שלו. ואני מודה ומתוודה שאני חושב שלחלק ניכר מהרכיבים של המערכת הפוליטית הישראלית ולחלק לא מבוטל מהשחקנים במערכת הפוליטית המרחבית והעולמית אין היום מושג מה השאלה שהם מבקשים לענות עליה. תשובות יש להם, חבל על הזמן. אבל מה השאלה שלכם? ואני מבקש ללכת איתכם מעט בדרך של השאלות יותר מאשר בדרך של התשובות. אני מניח שבשיג ובשיח שיבצר לאחר מכן, בשאלות, בתשובות, יהיה מקום כמובן אולי למקד את זה קצת יותר. דבר נוסף, צריך לזכור שהמציאות איתה אנחנו מתמודדים, שאפשר לתאר אותה מהרבה מאוד נקודות מבט, כל אחד וכל אחת מנקודת מבטו או מבטה, היא נראית לנו נורא ייחודית לנו, רק לנו יש צרות, רק לנו קשה, רק אנחנו מבואסים, רק אצלנו הפוליטיקאים מביכים וכו' וכו'. אנחנו נמצאים בעידן, בתקופה עולמית גדולה, של נסיגת הערכים הליברליים, או דפנסיבה מאוד גדולה של מערכת הפוליטית הדמוקרטית הליברלית ואופנסיבה מאוד מעניינת של עליית מערכים פוליטיים של בדלנות, לאומנות, קיצוניות ושבטיות. כך צריך לפרש את הברקזיט באנגליה, כך צריך לפרש את ההתנגדויות השונות ברחבי אירופה למהגרים, כך צריך לפרש בין השאר את עלייתו של טראמפ, ואני יכול לתת עוד הרבה מאוד סגמנטים, הרבה מאוד חלקים מן התמונה הזאת, ובהקשר הזה מה שקורה בישראל חלקו מאוד ייחודי לנו, חלקו הוא חלק מתמונה עולמית שמצריכה הסבר. ואני לא בטוח שיהיה לנו זמן היום לכל ההסבר, אבל אם תיווצר ההזדמנות אני אתן חלק ממנו. אז אלה ההקשרים שבתוכם אני מבקש להציג את הדברים. אני חושב שהגענו למצב הנוכחי שכל אחד יגדיר אותו כפי שהוא רוצה, אבל אני מניח שרובנו פה בחדר לא הצביעו בבחירות האחרונות לאלי ישי וברוך מרזל. לא יודע למה, אני לא, זה בית ספר ובמערכת החינוכית הישראלית אין פוליטיקה כמובן, אלא אם כן זה חינוך ממלכתי דתי או חינוך חרדי וכו', אבל במערכת הממלכתית אין פוליטיקה, אני מניח שלא הצבעתם למרזל. נפתלי בנט אולי, אבל מרזל ממש לא, אוקיי? ואתה, כאשר אתה מסתכל על המערכת הישראלית, אתה שואל את עצמך, איך הגענו לנקודה הזאת? שהיא נקודה שבה 70% מן הישראלים חושבים, או 80% מהישראלים, בכל מחקר עומק של דעת הקהל הישראלית, חושבים שישראל פוסעת בכיוון הלא נכון. יש חוסר הסכמה מוחלט, איזה כיוון לא נכון? אבל יש הסכמה שהכיוון הוא לא נכון.
האם זה לא נכון לשם, האם זה לא נכון לשם, האם זה לא נכון לשם או לשם, זה לא חשוב, אבל הלא נכון הוא מוסכם. איך הגענו למציאות הזו? הגענו אליה בין השאר משום שאסטרטגיית העל, הפרדיגמה העליונה, ודאי בנושא הסכסוך, אבל בעוד הרבה מאוד נושאים אחרים בישראל, היא פרדיגמה של התעלמות והפרדה. אם חרב דיבר קודם וגם נבה רמזה על זה, הסוגיות של הדרה, מה זה הדרה אם לא בסופו של דבר סוגים של הפרדות, גבוה ונמוך, פריבילגי ולא פריבילגי, שלנו ולא שלנו. וודאי בנושא הסכסוך זה עובד ככה. האידיאולוגיה הציונית, מן הרגע הראשון שלה, בחרה בשיטה מרתקת של התעלמות והנכחה. ההתעלמות אומרת, היה אדם בשם ישראל זנגוויל במאה ה-19 באנגליה, שאמר, הנה עם ללא ארץ, מגיע לארץ ללא עם. אין פלסטינים, אין אפילו יהודים ספרדים. הנה עם ללא ארץ, למור היהודים האירופאים, מגיע לארץ ללא עם. שיטת ההתעלמות הזאת לא נעצרה שם, כשגולדה מאיר אומרת באמצע שנות ה-70, אין דבר כזה עם פלסטיני, זה אותו דבר. וכשאריק שרון אומר, אני נעסוק באופן חד צדדי מעזה, משום שאין אף אחד בצד השני, זאת אותה שקיפות, אתם לא קיימים. וכשאהוד ברק חוזר ואומר, אין פרטנר, זה בדיוק אותה גישה. מצד אחד התעלמות מאוד מאוד גדולה, כשההתעלמות הזאת יש לה גם מימד פיזי. בתוך ישראל של 1948, המאמץ האדיר למחוק את ההיסטוריה שקדמה להיסטוריה הציונית, הוא די מוצלח. תסתובבו ברחובות של יפו. זה פשוט מקסים ללכת שם. ערבי אחד גר ברחוב הבעל שם טוב, וערבי אחר גר ברחוב חבד, וערבי אחר גר ברחוב רב נחמן מברצלב, ונס לגויים. נהדר. אף אחד לא גר, נגיד, ברחוב פתחי שקקי. לא, לא הצליח לו, לא, לא, לא היו בתים כבר, מהג'נטריפיקציה, לא נשארו בתים. ונמחקו שמות, נמחקו מקומות, נמחקו אירועים, נמחקו זיכרונות. החוויה הקודמת לנו מגודרת בתוך המכלאות שלה. הם יכולים, תראו, עד היום לעיר בסדר גודל של אום אל-פחם קוראים כפר. כלומר, גם תושבי המקום קוראים לו כפר, ובהקשר הזה נווה שלום ואום אל-פחם אותו גודל, נכון? שני כפרים. ואני יכול ללכת עם זה עוד ועוד, שמצד אחד בתוך ישראל של 48, המאמץ של ההגמון הציוני היה למחוק את ההיסטוריה הקודמת, וכשהגיע 67, אני לא מוכן לוותר על השטחים שבהם יש לי תזכורת מתמדת להיסטוריה שהייתה שם. ואז ביד אחת אני מוחק, וביד שנייה אני לא מוכן לוותר על המזכיר, על מה שמזכיר לי, ואני חי כל הזמן בזוכר שוכח, שוכח זוכר. כלומר, מין אסטרטגיה של מצד אחד אני מתעלם, ומצד שני אני יוצר הפרדות שירחיקו אותי ממה שמזכיר לי. אין היום מרחבים משותפים באמת. נגיד בתי חולים ותחנות דלק וכבישים. זה בערך האזור של המרחב המשותף. ראיתם פעם יהודי מסתכל על ערבי בבית חולים? זה מבט כמו של מלצר בקפה מבואס. העיקר רק שהלקוח לא יסתכל עליי. זאת אומרת שלא יקרא לי. זה מבט לאוזן, זה לא מבט לעיניים. זה מבטים מקבילים. בכביש לא מסתכלים אחד על השני. אין שיחה. אלא אם כן הוא שואל אותך בתחנת הדלק לנקות לך את החלון ואתה רוצה מכונת קפה. זה בערך השיחה היחידה שמתקיימת היום בין יהודים לערבים במרחבים הפומביים שלנו. אבל יש כאן שאלות עומק. כלומר, הגענו עד הלום עם אסטרטגיה של התעלמות והפרדה. האם אותם אסטרטגיות של התעלמות והפרדה גם יוציאו אותנו מן המצב הזה? התשובה האיינשטיינית היא לא. לא יכול להיות שאותם רכיבים שהכניסו אותך למצב יוציאו אותך מן המצב. האם יש בנו מספיק כוחות, וכאן אני מדבר למערכת הפוליטית, אני במקרה הטוב מתבונן, במקרה הגרוע נסתם, האם המערכת הפוליטית יש לה את הכוח לייצר פרדיגמה חדשה שהיא אלטרנטיבה להתעלמות והפרדה? או האם היא עדיין מדברת את השיחה הקודמת שבואו נתעלם ונפריד? אגב, שני הצדדים עושים את זה. כי היהודי בישראל מעולם לא נדרש לעומק בדיבייט הציבורי, בדיון הציבורי, לשאלה מה היחס שלי למרחב הערבי והמוסלמי שסביבי.
מה אני עושה עם זה? באנו עם הקונספציה הצלבנית שבואו נקים חומה גבוהה וכל הזר הקרב יומת, כל מי שמתקרב לחומה אנחנו יורים. בוא הצלבנים יחזיקו מעמד 200 שנה, אנחנו כבר ב-70 שנה, זה לא רעש, עוד 130 שנה זה ודאי אחריי. אבל מעולם לא שאלנו את השאלה, מה המחיר ומה העלות ומה התועלת או מה הנזקים של אינטגרציה באזור? וכאשר אני שם את השאלה הזאת בדיון הציבורי בכל מיני מקומות, בבתי ספר, במקומות אחרים, התשובה היא לא הם ישמידו אותנו, והתשובה היא לא הם יהרגו אותנו, ולא יש להם 300 מיליארד, וכמה מדינות יש לכם השבוע? 22, 57? כל, תלוי מה אנחנו צריכים לסדר ממו, זאת לא הסוגיה. הסוגיה, מה, אברום? אתה מוכן שהבת שלך תתחתן עם ערבי? כלומר, הסוגיה של האינטגרציה היא לא הסוגיה הגדולה, אלא הסוגיה של יחסי האנוש, ובגלל שיחסי האנוש לא קיימים, אז כל המבנה שנבנה על האנוש הזה בעצם לא מתקיים. הצד הערבי לגווניו, זאת אומרת, הצד הנוצרי בתוך הצד הערבי מדלדל והולך במזרח התיכון בעשרות השנים האחרונות, אבל זה לא, ודאי לא רק צד מוסלמי, אלא הערבי במובן התרבותי הרחב של המילה, לא נתן עדיין תשובה, ואני לא מדבר רק על הערבי בתוך ישראל, אני מדבר על, על המכלול האזורי, מה עושים עם הישות המדינית הלא ערבית במרחב שאולי הוא לא דר אל אסלאם, אבל הוא בוודאי דר אל ערב, כלומר הוא הבית הערבי, אל ערב. לא, לא בית המלחמה, דר אל אסלאם, בית ערב. לא בית האסלאם, אלא בית ערב. כן, המילה היסטורית זה דר אסלאם. כן, נכון, המילה היסטורית היא דר אסלאם. ואני אומר, מה אני עושה עם הישות הזרה הזאת במרחב שלי? מכיל אותה, דוחה אותה, מקבל אותה. והעובדה שעמים ומנהיגויות ואליטות לא עוסקים בשאלה של אני והמרחב שלי, אני והאחר במרחב שלי, מביאה למצב שמכיוון שלא עוסקים בזה, אז אין לי תשובה לזה. ואם אין לי תשובה לזה, אז אני תקוע. ואם נחזיר את זה לתוך המתחם שלנו, נשאל בשאלת ההנחכה וההתעלמות, על איזה שאלה אנחנו רוצים לענות? על שאלת 67? על שאלת 48? או אולי על שאלת סוף הקולוניאליזם של המאה ה-19? איזו שאלה אנחנו מתמודדים איתה? ושחרב אומר, סוף הכיבוש? סוף הכיבוש זה 67. מה אני עושה עם 48? ונגיד פתרתי את 48, מה אני עושה עם השאלה היותר גדולה? שכל הנוכחות במרחב הזה. זה סט אחד של שאלות. הסט השני של שאלות שנוגע ליהודים ולמאמינים במרחב הוא שאלות של דת ומדינה, ואנחנו לא שואלים אותם. וזאת השאלה, מה מקור הסמכות של האדם בישראל, האדם? ומה מקור הסמכות של המדינה, של האורגן הפוליטי שבתוכו האדם הזה חי וקיים? האם מקור הסמכות הוא אנחנו? לי יש רצון, לאיימן יש רצון, לחרב יש רצון, לכם יש רצון. כולנו ביחד יוצרים סוג של קולקטיב רצוני, ואנחנו, בני האדם, אנחנו מקור הסמכות של עצמנו. או האם מקור הסמכות הוא אלוהי, תיאולוגי, ולשם אנחנו כפופים? במדינת ישראל היהודית דמוקרטית לא ברור לחלוטין שמקור הסמכות הוא הדמוקרטיה. חלק מהסמכויות המובנות של המדינה הזאת, בגלל הרבה מאוד משוואות בבעיות היהודיות, מקור הסמכות הוא אלוהי. חלק לא מבוטל מהאזרחים הלא יהודים במדינת ישראל, מקור הסמכות שלהם הוא אלוהים לפני הריבון האנושי. ושוב, זה שאלות שהן צריכות להטריד כל אדם במערכת שטוענת להיות דמוקרטית שכולם בשווים. נלך הלאה, בתוך המדינה שאני לא יודע מה מקור הסמכות שלה, בתוך מרחב שאני לא לגמרי ברור לי מה היחסים של כולם עם כולם בתוכו, מהי האזרחות? השאלה ליהודים אומרת, האם זאת מדינת כל אזרחיה או האם זאת דמוקרטיה אתנית? האם יש דבר כזה דמוקרטיה אתנית? האם זה לא תרתי דה סתרי? האם זה לא אוקסימורון? ובצד הערבי, או הצד הלא יהודי, באזרחות הזאת, בהינתן שאלה התנאים ובהשוואה לכל האלטרנטיבות שמסתובבות מסביב, מה האופציות שלנו? בדלנות או השתלמות, או השתלבות? מה המחיר של בדלנות?
ויש קולות בדלניים ברחוב האידיאולוגי ואולי אפילו הפוליטי והפרקטי הערבי, ומה המחיר של או התמורות של השתלבות. ומכיוון שלא יודעים בדיוק לענות על זה, אז חיים יש היום איזושהי כמעט תמונת ראי מרתקת, שאם השאלה הראשונה שלי של הציונות הייתה שהציונות התחילה את דרכה בהתעלמות והפרדה, אני מזהה היום ברחוב הערבי סוג של תמונת ראי בעבור 70-80 שנה של מבוכה וחוסר הכרעה בין בדלנות להשתלבות. ואיפה אנחנו נמצאים, והאם אפשר לאורך ימים להחזיק את המבוכה הזאת? אפשר להמשיך עם הסוגיות האלה של לשאול את השאלות שיובילו אותנו לתשובות הנכונות עוד ועוד, אבל הבנתם את רוח הדברים. והטענה שלי למערכות שיוצרות אזרחות היא, וזה אתם, אם לא תשאלנה השאלות הנכונות, ואולי לא אלה השאלות אלא שאלות אחרות, לעולם לא תתקבל תשובה נכונה. תגידו לי מה השאלה. עכשיו, שואלים, היינו שואלים את אמא שלי, אם את אופטימית או פסימית? תגידי עכשיו, תכלס, את אופטימית או פסימית? הרי אמא שלי, היו לה חיים מחורבנים ביום טוב. לא רק בגללי, זאת אומרת, אני הייתי עוד בצד של הבשורות הטובות. היא בגיל 6, אמא שלה נפטרה והיא מעולם לא הכירה אותה. בגיל 8.5, חצי המשפחה נטבחה בחברון, ב-29 חצי ניצלה על ידי אבו ואום שקר, חסידי אומות העולם מחברון, אבל מול עיניה נטבחה חצי המשפחה. בגיל 14 אבא שלה מת, ובהמשך החיים היא, אחותי הגדולה נפטרה, הלכה לעולמה בייסורים גדולים, ואמא שלי מעולם לא התאוששה מזה. היו לה חרה של חיים. והיא הייתה האדם הכי אופטימי עלי אדמות, זה מין אוקסימורון כזה. ושאנו שואלים את האמא, את אופטימית או פסימית? אני אומר, ודאי שאני אופטימית. היום הרבה יותר טוב ממחר. זאת גישת עולם של סרדן, של שמעון פרס כזה, של בוא נראה מה יהיה היום על הוואקמה, מה יקרה מחר, וכך היא חיה את החיים. אני לא חושב, אני חושב שניתן להשפיע על עתידים. אני חושב שמצב תקוע הוא לא בהכרח גזירת גורל. אני חושב שניתן לשנות אותו. אני חושב שאתה יכול להיות אקטיביסט בתוך האופטימיות שלך. ואני מבקש לסדר את זה לרגע במקום ובכך לסיים את ה-20 דקות שהוקצו לי. בניגוד לנתניהו, אני רוצה להישאר רק בזירה הפוליטית. אם השאלות הקודמות היו אזרחיות ופוליטיות ותיאולוגיות ומבניות, אני רוצה להישאר במגרש הפוליטי, כי שם קורה המשחק של השינוי. שם קורית ההשפעה. נתניהו חושב, אני לא יודע אם הוא חושב, הוא אומר שההשפעה תתחיל, שהשינוי יתחיל בחוץ. זאת אומרת, קודם נעשה שלום עם פקיסטן, טאג'יקיסטן, אפגניסטן ואני לא יודע מי, ואז בסופו של דבר אני אעשה שלום עם איימן עודה. זאת אומרת, אני אתחיל את המעגל החיצוני, אז אני אגיע להצעת הליגה הערבית, ואז אני אגיע להסדר עם הפלסטינים, ואז יהיה שלום עם ערבי ישראל. נכון? זה בערך התזה שלו. ואני טוען שהמהלך חייב להיות הפוך. אני חושב שכל השינוי כמעט הקוסמי, אבל אם לא צריך להגזים במובן הקוסמי, אז ודאי המרחבי, חייב להתחיל בתוך ישראל. ממיליון סיבות, אחת כי זה דבר שהוא יותר בשליטתי, כי אני אזרח המקום הזה ואני לא אזרח של סוריה או של איראן או של לבנון או של מקום אחר, זה המקום שבו אני יכול לפעול, אבל באמת אני חושב שהיתרון של היציבות הישראלית היחסית הוא הזדמנות מאוד מאוד גדולה, ודאי במזרח תיכון מטלטל כזה ולא יציב. ההכרעה הראשונה, ואני מאמין שזה חייב להיות מבפנים החוצה. השאלה הראשונה ביחסים הפנימיים שבין יהודים לערבים בתוך ישראל היא שאלה האם אנחנו הולכים לשותפות או לגירושין, האם אנחנו מתחתנים או מתגרשים. אבל אי אפשר לחיות את שניהם בבת אחת. אי אפשר לקיים, בוא נגיד, אני לא יודע איך מקיימים זוגיות טובה בין שני גרושים. אני יודע שיש כאלה שיודעים לעשות את זה ואפילו מביאים צאצאים לעולם, אני באופן עקרוני קשה לי לדמיין את זה. אם הגירושים, אז בואו נחליט איך עושים אותם. אם זה נישואים, אם זאת שותפות, אז המחיר העצום שמצביעים כמוני לאיימן עודה משלמים בשנים האחרונות, שלטובת
מה שלא יהיה, מוקרבת השותפות היהודית-ערבית, חייב לחזור אל השולחן הפוליטי. אני תובע מנציג הציבור שלי, תגיד לי מהי השותפות הזו, איך היא עובדת. ואני צריך להגיד לך, בתור עכשיו לא בתור בוחר, אלא בתור חברת הרוב, אני חייב גם כן להתייחס לשותפות הזו. אנחנו לא נמצאים על אותו מישור, כי אני הדומיננטי ואני הפריבילגי ואני הכוחני ואני מיליון וחצי דברים, זה מחייב אותי. גם אני צריך לתת תשובות על הדבר הזה. אני חושב שיכול להיות מבנה פוליטי, אנחנו לא עוסקים כאן במערכת בחירות ואני לא רוצה לגעת בזה, אני חושב, ורבים כאן יודעים את עמדתי, איימן ודאי יודע את עמדתי, שחייבת לקום מערכת פוליטית או מבנה פוליטי משותף באופן מוחלט ליהודים וערבים. החלום שלי הוא כמובן ריצ'רד, שבו חצי נשים, חצי גברים, חצי יהודים, חצי ערבים. זה החלום שלי, שכך נראית רשימה כזאת, שהעיקרון הבסיסי שלה הוא שוויון, שהמאבק הפנימי שלה הוא נגד הדרה באשר היא. אין הבדל בין מודר ערבי למודרת אישה, למודר אתיופי, למודרת חרדית. אין הבדל מבחינתי. הדרה היא עוולה אנושית, לא שוויונית, שחייבים להילחם כנגדה. היא חייבת להיבנות על שתי פרדיגמות שמחליפות את הפרדיגמות הקיימות היום. הצד היהודי שהיה בעבר ציוני ליברלי חייב להתעלות מעל המבנה הציוני. הציונות נגמרה בה' באייר תש"ח בהצלחה כבירה לרכיב היהודי ובטרגדיה איומה לרכיב הפלסטיני. והיא הצליחה או נכשלה, מי שלא יסתכל על זה, ומשם נבנית האומה הישראלית שצריכה להיות אומה אזרחית ולא אומה אתנית ולא אומה דתית, אלא אומה אזרחית. ולכן הרכיב היהודי כמוני שבא לתוך השיחה הזאת חייב להתעלות מעבר לתפיסה הלאומית או הלאומנית או האתנית של הרעיון הציוני. והרכיב הערבי שיבוא לשיחה הזאת, הוא לא יהיה כל החברה הערבית, חייב להיפרד משתי פרדיגמות קשות. אחת הפרדיגמה הקומוניסטית והשנייה לאומנות הערבית. ולנסות להקים קבוצה פוליטית שעובדת על ספקטרום כפול. בצד הכלכלי היא מסתרעת מהסוציאליזם לסוציאל דמוקרטיה, ובצד המדיני היא מסתרעת מתפיסת שתי המדינות עד תפיסת המדינה האחת או הקונפדרציה. יש בה אופציות. אין בה מקום לפשיזם כזה ואין בה מקום לפשיזם כזה. אין בה מקום לקפיטליזם, כי אנחנו בכל זאת מתמודדים כנגד תפיסות עולם אלטרנטיביות או אחרות. ואין בה מקום לקנאות דתית או לאיזושהי הגמוניה או הגדרה דתית, כי אלה צריכה להיות מפלגה אזרחית, חילונית, דמוקרטית ושוויונית. אני מאמין שמודל מהסוג הזה יש לו פוטנציאל מאוד גדול. אני חושב שהוא יכול להיות שחקן פוליטי מכריע בזירה הישראלית, ואני חושב שאחרי שהוא יתבסס ויצליח, הוא יכול להשפיע על פלסטין, ומשם הוא יכול להשפיע על כל המרחב המזרח תיכוני. זה נשמע נאיבי, זה נשמע רחוק ממה שקיים היום. בינתיים אף אחד עוד לא הציע לי אלטרנטיבה יותר טובה. תודה רבה. ערב טוב לכולם. מסע אל-חייר לג'מיע. אני רוצה לספר לכם בהתחלה איך אני הכרתי את אברום ולמה אני אוהב את הבן אדם. זה כבר הולך לעלות לי. בשנת 97 הוא היה יו"ר הסוכנות היהודית, ואנחנו שמענו על תוכנית איומה שנקראת תוכנית בורג שרון להפקעות האדמות הערביות. אז נסענו לאיזשהו מקום ליד אבו הוש, ליד הבית שלו. עד שמצאנו את הבית היינו משהו כמו 15 אנשים. אז עם כל מיני סיסמאות, יא בורג יא פאשיסט, יא בורג יא נושל. ופתאום מישהו הסתכל עלינו מהחלון, לא ידענו מי הוא, אבל ראינו שמישהו פתח, אז מישהו התעניין קצת. אז התלהמנו, כיסחנו אותו. פתאום הוא ירד עם קפה ועוגות ואמר לנו, בבקשה תתכבדו. אז זה לא נעים. הוא מכוונתי השלטון. הוא הבן של יוסף בורג,
ואחרי זה אמר לנו, למה לדבר מבחוץ? בואו תיכנסו אצלי בבית ונדבר שם. היה לנו, זו הייתה בגידה להיכנס לבית שלו. אז בכל זאת, כמין פשרה, ישבנו על הדשא שם ודיברנו. הוא שם הבטיח לנו שזה לא יקרה. ואני מאותו יום ראיתי את הבן אדם. אני אהבתי את הבן אדם. אז כשנהיה יור הכנסת, כל פעם בהפתיח של הכנסת, הוא דיבר משהו כמו חצי שעה. איזה שיח דמוקרטי. וזה במיוחד בתקופת אוקטובר 2000, והאינטיפאדה השנייה מבחינתנו, זה היה כמעט כל קורא מן המדבר. ואני כמה פעמים אמרתי לו, תוציא את מה שאמרת, אולי תוציא את זה בשביל ספר קטן כזה. הוא אמר שאני חזרתי, זה כבר לא רלוונטי. אחרי זה בשנת אולי 2004 קראתי לו את הספר אלוהים חזר, ואחרי זה קראתי לו את הספר לנצח היטלר. אז כל הדרך שהוא עבר, אני כבר ראיתי את זה בסוף שנות ה-90, ואני אוהב אותך עברו. בנימה האישית, האנושית. סמר סווייד ביקש ממני לדבר בערבית בשביל הגאווה הלאומית. כן. אז אני חושב כך, אני רוצה להגיד לכם משהו ברמה הזו. אני בן אדם כל כך בטוח בזהות הלאומית שלו. אני כל כך בטוח בשייכות הערבית והפלסטינית שלי. ואני לא מרגיש שאני צריך להוכיח. אני גם לא צריך לא קור היתוך ולא לשלול את הגלות. ולא אוניית אף על פי כן, אני לא צריך את כל זה. אני בן המולדת הזו. מאוד נאחז בשייכות הלאומית שלי. לכן כאשר אני מדבר בעברית אל הציבור, כי אני רוצה שיבינו. וחשוב לי שכולם יבינו. אם יש אחד שיגיד אני לא מבין, אז אני אדבר רק בעברית. אני רוצה שכולכם תבינו. כי מבחינתי זו המטרה, ושחברים הערבים יסלחו לי. שזה משבינתנה, במובן הזה משבינתנה, במובן שזה לא בינינו, אנחנו מבינים שהמטרה זה להעביר מסר. אז תרשו לי בבקשה לדבר בעברית, כי חשוב לי להעביר מסר לכולם. בית ספר לשלום, אני חושב שזהו המקום בהי הידיעה. אני מאמין שיותר מעם אחד עדיף על מקום שיש בו רק עם אחד. מה זה רק עם אחד? רק יהודים? או רק ערבים? לא, יותר מעניין, ערבים ויהודים. יותר מתרבות אחת עדיף על מקום שיש בו רק תרבות אחת. אנחנו הערבים, יש לנו יתרון שאנחנו יודעים גם ערבית וגם עברית. יש לנו יתרון שאנחנו יודעים אמרו אל-קייס, ענטרה, אל-מותנבי, וגם צ'רניחובסקי, וגם ביאליק, וגם המשוררת רחל. וזה ערך מוסף, זה לא גורע. הבעיה שלנו היא אחרת, שאנחנו בתי ספר שלנו לא נותנים לנו ללמוד על עבד אל-רחים מחמוד ואבו סלמה, אברהים טוקאן, ת'ורת 36, מרץ 36, על הנרטיב הפלסטיני. זו הבעיה, ואת זה צריך להעביר. אבל זה שאנחנו יודעים עוד תרבות ועוד שפה, לא צריך להתנצל. זה חוזק, זה טוב, ואנחנו מרוצים מזה, זה טוב. דווקא אולי סבתא שלך, כמה שפות ידעה? אתה עושה עם עצמך אינטלקטואל. סבתא שלי? כן. לדעתי אפילו לא אחת, בטח לא נתנו לו לדבר בבית. לא, אמא שלי ידעה 5 שפות, אבא שלי ידעה 12 שפות. 12, כן, וסבתא? אתה יודע, היהודים והיהודיות באירופה ידעו 5, 6, 7, 8, 9. סבתא שלי אחת, לא יודע, אחת ידעה שפה אחת. ואחת דיברה יידיש וערבית. סבתא שלי מחברון דיברה יידיש וערבית. אז חברון, אני חשבתי אירופה, זה משהו אחר. לא, ובאירופה היא דיברה שפה אחת וגם את זה די עילגת. כן. אז אני חושב שבמקום הזה שמדברים בו בשתי שפות, בשני נרטיבים, זהו המקום בהי הידיעה. דבר כזה צריך להשליך לכל מקום ומקום, אני עוד אדבר על זה. אני חושב שיש משהו מורכב ואולי ייחודי בסכסוך הפלסטיני-ישראלי וגם הערבים בישראל מול היהודים.
מה הייחודי? אני רוצה להצביע על 7 נקודות. אחת, זה ששנינו מאמינים בכל נימי נפשנו שאנחנו ילידים, שאנחנו בני המקום הזה. עכשיו, זה לא חשוב אם זה חשוב, נכון או לא נכון. זה לא חשוב אם אני באתי לפני 300 שנה, או שבאתי עם חליפה עומר בן חטאב, או שאני מצאצאי הכנענים, זה פחות חשוב, כי אני מאמין שאני בן המקום. והאמת שזה לא ממש חשוב אם היהודים הם אומה עולמית או רק דת בעולם. זה פחות חשוב, זה שיח חשוב, היסטורי, אינטלקטואלי, אבל ברמה היומית של היום, של היהודים שנמצאים פה בארץ, זה פחות חשוב. לפי ההתנהגות של שני בני העמים, מתנהגים כמו ילידים ולא כמו מהגרים. אתם יודעים שיש פסיכולוג על הילידים. למשל, כאשר הורסים בית, מי כמוך מנהים את הסיפור של הבחור פה ליד נווה שלום. כאשר רוצים להרוס צריף אחד, כולם קמים. כמה עולה הצריף הזה? 20,000 שקלים? כאשר מפלים לרעה מועצה מקומית ב-20 מיליון שקלים, לא תמצאו 10 אנשים שירים סיסמאות. למה? מה יותר חשוב, 20 מיליון שקלים או 20,000 שקלים? כך אי אפשר לדבר לקבוצה ילידה. כי הקבוצה הילידה מעניין אותה האדמה, הבית והסמלים החדשים. אבל קבוצה מהגרת מעניין אותה בעיקר איך לשפר את מעמדה. הטורקים בגרמניה למשל. אנשים שנמצאים במקומות בשביל לשפר את מעמדם. הסיפור הוא אחר לגמרי לגבי הילידים. ופה, ונדמה לי רק פה, יש את התפיסה הזו של ילידות בקרב שני העמים. כולם יודעים בארצות הברית מי הגיע קודם, אם זה האירופאים אחרי קולומבוס או אם זה האינדיאנים. כולם יודעים מה האבוריג'ינל, מה האוסטרלים החדשים האירופאים. כולם יודעים מי הגיע קודם, אפילו האנגלים או הצרפתים בקנדה. פה יש אמונה חזקה שאנחנו ילידים. ולזה יש פסיכולוגיה מאוד חשובה. נאמר כמה פעמים על רוב בתחושת מיעוט ועל מיעוט בתחושת רוב. אני חושב שזה גם נכון ואמיתי, ואני רוצה לתת לכם דוגמה אחת. מקדמים חוקים לאומיים לרוב במדינת ישראל. שמעתם על דבר כזה? תיכנסו לגוגל ותכתבו זכויות לאומיות או קיבוציות לרוב, לא למיעוט. גוגל ישתגע. אחרי שהוא מתעשת, הוא נותן לך זכויות קיבוציות למיעוטים. זה האייטם הראשון. כן, דבר כזה, כי הרוב מקבל את הזכויות הלאומיות שלו בשנה המכוננת, שנת העצמאות, מגילת העצמאות. אחרי זה דמוקרטיה, חלק ממנה, זה זכויות קיבוציות למיעוט. פה במדינת ישראל, חוק הלאום, ורוצים להעביר את עוד חוק ועוד חוק כל פעם. חברים, אתם רוב. מה, השתגעתם? מה קורה פה? אבל אין את התחושה הזו. וגם לגבי חזקים שמרגישים חלשים וגם מפחדים, וגם חלשים מאוד, באיזשהו מקום עמוק מרגישים חזקים, יש לזה פסיכולוגיה. אני מסתכל על ח"כים מהימין, איך הם נאומים בכנסת. הם יורדים עלינו, מתלהמים, אחרי זה מזיעים, יורדים כך מעל הבמה, באים, מטפחים על השכם, שכל הכבוד לכם, איך נתתם להם. ואני מסתכל, אני אומר, אלה חזקים, אלה רוב, למה הם מתנהגים כך? דרך אגב, יש משהו שהוא לא פייר. לא פייר להיות רוב ולא לתת לתחושת מיעוט, לקחת ממני את התחושה הזו. ולהיות חזק ולא לתת לי את התחושה הזו של חלש, לפחות תן לי את זה. אבל גם להיות חזק עם תחושת חלש וגם רוב עם תחושת מיעוט, מה אתה משאיר לי? אז יש עוד משהו שהוא ייחודי. שזו ארץ קודש, לכל אבן יש משמעות. האם יש דבר כזה באוסטרליה, בקנדה, בדרום טירול, באיטליה? וזה דבר שכן מקשה. עוד משהו שהוא ייחודי, כנראה ששנינו פוסט-טראומטיים. אחד אחרי השואה והשני אחרי הנכבה. אני מקים עכשיו איגוד קואופרטיב למשתמשי קנאביס רפואי. שזה מאוד מאוד עוזר לפוסט-טראומה. כן. אוקיי, אז אני מציע לכם לקחת קצת. אני רוצה להוסיף, שמעתם על עוד עם בעולם שהוא גם לאום וגם דת כמו היהודים?
אז מצפיק להיות רבע פנאטי פה ורבע פנאטי שם בשביל לצאת מזה בן אדם משוגע. ואנחנו עם עליית קרנו של האסלאם הפוליטי, זה דבר לא קל, אבל זה דבר שאני חושב שהוא ייחודי. עוד דבר שהוא לא פחות חשוב מהכל, אנחנו שני עמים גאים. היהודים הם עם הספר, עם הנביאים, פרסי נובל, ואנחנו שלטנו על כל העולם במשך 700 שנה, יותר מהאימפריה הרומית. מי אתה אברמבורג שתתנשא עליי? מי אתה? כמה אתם? 6 מיליון? מי אתם שתתנשאו עלינו? ובפסיכולוגיה הזו, זו פסיכולוגיה עמוקה וחשובה. לכן הערבים ששלטו על כל העולם במשך 700 שנה, העבירו ציוויליזציה, מידע לכל העולם, באים יהודים ושבעה מיליון ואומרים לא רק שזו המולדת של היהודים אלא גם עם התנשאות ועם התעמרות, לכן הערבים לא יקבלו. ואני חושב בשביל באמת להתקדם אנחנו צריכים להכיר לעומק את שני העמים, גם ברמה הפסיכולוגית, גם ברמת 7 נקודות שהעליתי, בשביל אכן לקרב בינינו. יחד עם כל מה שאמרתי, אני מאוד מאמין בבן אדם. והאמונה הזו היא לא אמונה שהיא נאיבית, אלא אמונה שהיא נבחנה בהיסטוריה. אני מנסה לדמיין לעצמי שאני מדבר עם מרטין לותר קינג או עם מלקום אקס, ומספר להם שעוד 40 שנה יהיה שחור נשיא לארצות הברית. אני כמה פעמים דיברתי על שני הצרפתים במחתרת במלחמת העולם השנייה, הרייך עובר מעל פריז, ואחד מספר לרעיהו שבעוד 7 שנים נקים שוק אירופאי משותף עם גרמניה, שזה אחד שצריך לשלוח לפסיכיאטר. אבל למה להתרחק? בואו נקשיב לרבין. 2 לפני אוסלו, רצה לשבור עצמות. 2 אחרי ההצהרה הזו עמד עם יאסר ערפאת על המדשאות בבית הלבן והתחילו בתהליך אוסלו. לכן, וזה לא רק מלמעלה, אני חייתי את האופוריה הזו. ראיתי אנשים שכמעט רוצים להתחבק. ראיתי איך בעזה למשל שמו פרחים על הטנקים של הצבא. וראיתי איך האנשים יכולים להתקרב. לכן אני כולי אמונה שזה כן אפשרי. עכשיו, אחד מהדברים, אני לפעמים נוסע באוטובוס, ברכבת, במונית, והמטרה העיקרית זה לפגוש אנשים ולדבר איתם. ואני רואה את זה, שאנשים בסופו של דבר רוצים את ברכת החיים. אבל יש להם טענות כלפי האחר, כל צד יש לו טענות כלפי האחר. לו ולו ולו, כל אחד מתחיל לתת לעצות, לו אבו מאזן עושה אקס, לא עושה וואי, לא כך ולו. אני חושב שבמידה ואנחנו כן מכירים וכן מדברים ונכנסים לעומק, אנחנו יכולים בוודאי לקרב בין הנרטיבים שלנו, בין התפיסות שלנו. אני התחלתי את זה. עוד מעט נשמע על משהו שנקרא חיפה כדוגמה. לעשות שולחנות עגולים בכל השכונות העיר. ערבים, יהודים, אשכנזים, חרדים, כולם. וזה לא רק אפילו ועדי שכונות, להיכנס לכל חוגי בית בכל מקום. בכל שכונה קטנה אולי 10 חוגי בית. ולדבר ולדבר. בסוף אחרי 2 להוציא אמנה. באמנה הזו לא נגיע לעמק השווה עם כל הדברים. אבל אנחנו נתקדם ל-80% מהדברים. שוויון אזרחי יהיו בעד. משהו בגדול לגבי מדינה פלסטינית יהיו בעד. מה לגבי שנת 48? לא נגיע לעמק השווה. אבל יש דברים שאפשר להתקדם בהם. למשל, אנחנו בשפה הערבית, וכולם יודעים את השפה הזו, אנחנו אומרים בשפה הערבית, الصهيونيه والامبرياليه والرجعيه العربيه كلما هالصيونوت هالامبرياليزم والرياكتس العربيه سواء صفه شلون بعرفيت اذ نحن ماشيين جامت الرياكتس العربيه אבל كشر نحن مدبرين مول يهوديين نحن مستريم اتزي قصاد كفود يفشر لا شيء بتعصمنه אבל مول العربيين نحن عمرين هملك عبد الله بوقيد صفه عربيه هو مخرج فلسطين هالمفتي هذا هتيل علينا اسون زي بصفه عربيه
בשפה העברית לא אומרים, אז למה לא אומרים? שנגיד גם את זה בשפה העברית, מה הבעיה? שנגיד למשל הפגישה מה היטלר הייתה פשע. שנגיד למשל אי קבלת הסכם החלוקה הייתה לא פשע, בוודאי לא פשע, אבל הייתה טעות פוליטית, למשל. אפשר להגיד כל מיני דברים, אבל אף אחד לא יכול לתרץ שרוב העם הערבי הפלסטיני, 90% ממנו, או גורש או ברח בצל מלחמה. עם שלא בחר בהנהגה שלו אף פעם. עם שחצי ממנו לא ידע קרוא וכתיב. האם זה נקרא אסון בשפה הערבית נכבה או לא? התשובה היא כן. אף אחד לא צריך לברוח מזה. שאכן נעשה עוול גדול לעם הערבי הפלסטיני. דרך אגב, אין מדינה בעולם החדש שקמה ללא עוול היסטורי. ארצות הברית, אוסטרליה, כל מיני מדינות. המדינות שהכירו דווקא קיבלו יותר לגיטימציה. המדינות הטורקים עם הארמנים, וזה לא עניין של עצמאות או שחרור או נכבה, או... זה סיפור אחר של הארמנים, לא מכירים, אנשים בזים להם במקום הזה. אבל גרמניה שביצעת הפשע הגדול ביותר אי פעם, הם חכמים, הכירו. האם הם נהיו פחות לגיטימיים או יותר לגיטימיים אחרי ההכרה? יותר לגיטימיים. לכן ההכרה במי היא תפגע? ונשים למשל, חלק מהאנשים יגידו, אתה יודע מה? ברמה התיאורטית אנחנו מוכנים, אבל, אנחנו חוששים מהמחיר. מה נשלם עבור זה? ואני חושב שצריך למצוא את הפתרון. אחד מהפתרונות למשל, וזה הדבר החשוב ביותר עבור הערבים בתוך מדינת ישראל, החשוב ביותר, זה הסוגיה של העקורים. הבן אדם הזה מכפר מעלול, ליד יפיע, נצרת. אתה בא ואומר, מדינת ישראל מאז 48 עד עכשיו הקימה 700 יישובים חדשים, כולם ליהודים ואפס לערבים, אפס. אז וואלה, מה יקרה אם הבן אדם הזה יחזור למעלול? במי זה יפגע? האם זה יפגע ביהודי אחד? הבחורה הזו מסוחמטה. אם היא תחזור לסוחמטה, מה? בגליל למעלה, בגליל העליון. ויש את דמון, יש את רויס, 50 כפרים. So what? 700 יישובים חדשים, כולם ליהודים. אם זה 700, אז מגיע לנו לפחות 140, כי אנחנו עושים 1% מהאוכלוסייה. אז מדובר על 50 כפרים. לכן, למצוא פתרונות אפשר, אבל... כאשר אנחנו יושבים ומדברים, ופה אני נגעתי בנקודות הרגישות ביותר, זה לא 67, שזה קל, זה 48, זה ההתחלה, הדבר הקשה ביותר, הנרטיב העיקרי, ואני אומר, פה אפשר לגשר ולהתקרב. אבל באמנה של חיפה, אנחנו לא צריכים להגיע עד לשם. אנחנו נדבר, אנחנו נסכים ל-80%, השאר נגיד דיברנו ודיברנו, והאמת התקרבנו פה ושם, אבל נותרו כמה דברים. שהם פתוחים. יש סיבה למה אנשים באמנות לא מגיעים למשהו. יש סיבה. כי הם לא השליטים. כי השליטים יש להם מה לתת, מה לקחת. אבל אנשים שיושבים אין להם מה לקחת, אז קשה להם גם לוותר על משהו. למשל, בין אבו מאזן לבין... אין בין. אבל במישור הזה, בין שני מנהיגים, אתה יכול להגיע למשהו פרגמטי מפה, כי אתה מקבל משהו מפה. גושי ההתנחלויות. אז מגיעים שישארו, אבל תמורת אדמה. אבל אני לא יכול, כי אני לא יכול לתת אדמה, להגיד אני מוותר על גושי ההתנחלויות. מה אני מוותר? איך אני אקבל? לכן אנשים בשיח אינטלקטואלי קשה להם לגשר על הסוגיות הכי קשות. אבל כאשר הם יכולים... גם לוותר וגם לקבל, אז הם מתחילים עוד יותר לוותר. אבל פה אפשר לקרב בין הדעות. אני חושב ששני העמים, כך אני מאמין, רוצים שלום, שוויון, דמוקרטיה. אבל יש חשש, יש אי אמון, יש חוסר בידע כלפי האחר. ואני רואה את זה אצל נהגי המוניות שאני עולה איתם. מתחילים להגיד לי, אבל אתם רוצים את עכו ואת חיפה, אבל אתם כך. אבל... לכן אני חושב שצריך להגביר את הפגישות המלומדות. יש מה שנקרא אפקט המגע, לפעמים המגע מרחיק. לכן צריך להיות מושכל בשביל שכולנו נרוויח מזה. אני רוצה להצביע על כמה נקודות בפוליטיקה הפרלמנטרית, ואני רוצה לשמוע את דעתכם. כי אלה הם
הרהורים שאני לא הכרעתי בהם. אני מנסה לבנות 5 נקודות. להגיד, הנקודה הראשונה זה לשמר את המפלגות שלנו. הנקודה השנייה, לשמר את הרשימה המשותפת ולשאוף להגיע ל-15 מנדטים. הנקודה השלישית, להקים את המחנה הדמוקרטי עם כל מיני כוחות, כולל מרץ ואחרים, מול המחנה הלאומי הימין ומול המחנה הציוני גם. הנקודה הרביעית, ואני רוצה לחזור אליה, האם אנחנו יכולים עם מפלגות האופוזיציה להגיד להם, יש לנו מטרה להחליף את השלטון, מכל מיני סיבות אחרות, אנחנו לא שותפים לכל הסיבות. אתה, יאיר לפיד, אולי יש לך סיבה אחת, אתה רוצה להיות ראש ממשלה, לא יותר מזה, אולי. אני מסיבה אידיאולוגית, פוליטית, XYZ. אבל יש לנו מטרה אחת, להחליף את השלטון. האם אפשר, 2 נקודות, להיאבק למען הלגיטימציה של האוכלוסייה הערבית, כל הזמן שביבי עושה דה-לגיטימציה לנו, לתקוף אותו על זה, זה אחד. ו2, האם אפשר להגיש 30 הצעות חוק ברמה האזרחית ביחד כאופוזיציה? למה אני רוצה את הדברים הללו? כי נראה ביבי שהיה יו"ר האופוזיציה בתקופת רבין, כשרבין נשען על הקולות שלנו, הוא הכי מבין את הכוח של האוכלוסייה הערבית. כי נראה שביבי שהתמודד מול פרס ב-96 וההפרש ביניהם היה 30,000 קולות, כלומר הערבים יכולים להחליט מי יהיה ראש הממשלה, כי נראה שהוא הכי מבין את המשקל שלנו. לכן הוא הכי מסית נגדנו. גם העלאת אחוז החסימה, גם הערבים נוהרים לקלפיות, גם שהח"כים מניפים דגלי דאעש, גם כאשר נשאת מלחם מבצע פיגוע נתעב, ראוי לכל הוקעה, בא אלינו עם הדוכן שלו, משתלח נגד חברה שלמה, הוא יודע מה הוא עושה. הוא עושה דה-לגיטימציה לנו. הוא לא רוצה שאנחנו נהיה חלק לגיטימי מהפוליטיקה. במידה והמרכז השמאלה יבין את זה, ויגיד זה דבר כל כך חשוב, אתם 20% מכלל האוכלוסייה, במידה ואתם תהיו לגיטימיים, צריך עוד 35% מהיהודים, לא יותר. אז הימין לא יישאר בשלטון. האם אתם מוכנים להיאבק נגד הדה-לגיטימציה נגדנו? זו השאלה. האחד. השאלה השנייה, האם אתם מוכנים שנגיש 30 הצעות חוק ביחד? למה אני רוצה את זה? כי מידה ואני אעמוד מול הציבור שלנו ואגיד להם, אנחנו רוצים לדיח את ביבי, את ליברמן, את איילת שקד, בנט, אלקין, יריב לוין, יקפוץ איזשהו צעיר, יגיד לי, מה, השמאל יותר טוב? אלה שעשו את הנכבה, מפשל צבאי, כפר קאסם, יום האדמה, ואוקטובר 2000, וגם ההצהרות של לפיד. אני רוצה משהו יותר מובהק לציבור שלנו, בשביל שתהיה תקווה למה להחליף את הימין. למה אני אומר את זה? כי אני חייתי את שנות ה-90, וראיתי איך הציבור שלנו הצביע בשיעור של 78%. ומתי זה ירד? לא כשהימין פגע בו, כשהשמאל הציוני ברק פגע בו, זה ירד מ-78% ל-54%. במידה ואתם תתנהלו אחרת ברמה שאתם לא תפסידו במנדטים, לא תפסידו מנדטים, שוויון אזרחי, כולם בעד, כי זה אינטרס של כולם. עוד אישה ערבייה עובדת, עוד משלמת מיסים, זה טוב לכולם. לא עובדת, מקבלת קצבת ביטוח לאומי מהכיס של כולם. כולם בעד זה. ודה-לגיטימציה שהם אזרחים במדינה, אתה לא תפסיד מזה. בוא נבנה משהו בשביל לחזק את השתתפות האוכלוסייה הערבית בפוליטיקה, וזה יהיה נכס להחלפת השלטון במדינה. המעגל החמישי, איך לקבל מה שמגיע לנו מהממשלה הנוכחית, ואפשר לדבר הרבה, מה אפשר עם השרים, מה אפשר פה, מה אפשר שם, מה עם התוכנית הכלכלית, איך הצלחנו, לא הצלחנו, מה אנחנו יכולים להניב, מה לא, זו הנקודה החמישית. אבל הנקודה הרביעית, חשוב לי מאוד לשמוע את דעתכם בנקודה הרביעית. אני מסיים שמחרתיים זה יום השנה לאוקטובר 2000. זה יום שמבחינתי הכי מסמל להדרת האוכלוסייה הערבית. ואני חושב שזה הוא התגובה להגוש החוסם שהיה בממשלת רבין. מאז הגוש החוסם, הימין הלך עד הסוף שאנחנו לא לגיטימיים. באיזה זכות הערבים מחליטים עבור המדינה היהודית? ולצערי הרב, הסוס הטוריאני במחנה השלום בזמנו, אהוד ברק, אימץ את השיח הזה.
אני לא אשכח איך הוא היה אומר כל הזמן שאני רוצה רוב יהודי, ואנחנו היו נכנסים לבתים של אנשים בשביל להצביע עבור ברק, והצבענו בשיעור של 95% בעד ברק, אבל הוא המשיך במגמה הזו עד שזה התפוצץ בפנים של כולנו באוקטובר 2000. אנחנו כערבים חיים בצל אוקטובר 2000 עד היום הזה. אותה מדיניות של הדרה, של דה-לגיטימציה לחברה שלמה, אנחנו חיים, במיוחד בממשלה הנוכחית. אז אולי ממחר, ממוחרתיים, אולי זו הזדמנות לבנות משהו חדש שנצא מהמקום הזה. תודה רבה לכם. מי שרוצה לשאול, נא לגשת לרמקול. יעתיקו לעפי ג'מיע. طبعا الكل فهمان والكل بيفهم عبري بس في مرات الجانب الرمزي كنا بدنا نشدد عليه وعشان هيك طلبت من الاستاذ ايمن يحكي بالعبري لما انا اقول الاستاذ ايمن هو يقول لي يا بدلني احنا بدل على قوه العلاقه ما شاء الله نقاش اوكي יש לי שתי הערות בגדול. הראשונה ליו"ר הכנסת לשעבר, כשדיברת על הרשימה שאתה רוצה לראות, לא הרשימה המשותפת, הרשימה של 50% 50% גם 50% נשים, 50% גברים, זה מאוד יפה כאילו לדבר על זה. ללכת ישר לאבל. אתה מדבר על לעשות סימטריה בתוך רשימה, כאילו, של שני כוחות שווים במציאות שהיא אסימטרית. ואני חושב שתפקידו של של הרוב במקרה הזה, עד אשר המציאות תשתנה, הוא להכיל, וגם על חשבון כך שהוא ישלם מחיר בזה, והוא יהיה בנציגות פחותה. ולכן אני חושב ש... החזון של חם מאוד ואין מים. החזון של הרשימה המשותפת ברמת יש לי את הדעות שלי על הרשימה המשותפת ולא ברמה של היום יום, אבל ברמת החזון, ברמת איך הם כתבו את המצע שלהם, אפשר לבנות פלטפורמה יותר טובה מהרשימה המשותפת, אבל באותם כוחות, עם אותם כוחות, שהיא יותר יהודית ערבית. אני גם תומך, אבל לא להתנות את זה בהתניות שבמציאות קשה לבצע אותם. זה הערה ראשונה. הערה שנייה לאיימן עודי. ואני רוצה לשתף אתכם, ואני מתנצל שאני לוקח זמן יותר מאשר שאלה. אני חושב שאנחנו כולנו, אבל במיוחד הפלסטינים שיושבים פה, מפספסים נקודה מאוד חשובה, וזה הכוח שלנו, אבל בעיקר שלנו, של הפלסטינים, אזרחי מדינת ישראל. אני חושב שאנחנו קבוצה מאוד חזקה שיכולה מאוד להשפיע על המציאות, על הסכסוך ועל האפשרות לפתרון הסכסוך, ואנחנו לא לוקחים את התפקיד הזה ברצינות. אנחנו חוששים, ואני רוצה להגיד דברים שהם בדרך כלל לא מקובלים והם לא בקונסנזוס הלאומי שלנו. אנחנו חוששים מהישראליות שלנו. אנחנו חוששים להגיד אנחנו ישראלים. אבל אנחנו ישראלים. אם אני אומר את זה, אתה ישראלי. אנחנו פלסטינים, אני פלסטיני, אבל אני גם ישראלי. יש בזהות שלנו, זהות זה דבר מתפתח, ב-70 שנים האלה, יש בזהות שלנו מרכיב ישראלי שהוא כל הזמן הולך ומתעצם בתוכנו. ואנחנו באמת שונים מאחינו הפלסטינים במקומות אחרים, ולכן אנחנו גם ישראלים. אבל אם איימן יגיד אני ישראלי, אז איימן לא יהיה יושב ראש הרשימה המשותפת. ואנחנו מפחדים מזה. אנחנו מפחדים מזה. וכל עוד אנחנו מפחדים מזה, אנחנו לא ניקח את התפקיד שלנו, שמוטל עלינו, התפקיד ההיסטורי שמוטל עלינו, לעשות את השינוי. כי אנחנו באמת... אני אומר, אנחנו ישראלים, זאת אומרת שאנחנו מבינים גם את הנקודות תורפה של הישראלים ואת התרופות שצריכים לתת לישראלים כדי להירגע. ואנחנו גם פלסטינים. אם בעבר
המרכיב הפלסטיני היה המרכיב שאנחנו חששנו להראות אותו, היום אנחנו חוששים להראות את המרכיב הישראלי. והנכון זה להראות ולהכיר את שני המרכיבים, ואיתם כן להיאבק על מנת שתפקידנו יהיה בסכסוך. אוסלו פספס אותנו. באוסלו אנחנו לא היינו שותפים בפתרון הסכסוך, לא דיברו עלינו, לא שאלו אותנו, ולמרות שהיה לנו תפקיד בלהעביר את זה בכנסת כגוש חוסם, אבל במסע ומתן עצמו גם אשף וערפאת לא ראו אותנו ממטר, וגם ישראל לא ראתה אותנו, ולכן אוסלו נכשל, כי כל פתרון עתידי שלא לוקח... אני ממשיך ויכוח שהיה לי בבוקר עם איימן. אז לכן אני הייתי חייב להדגיש את זה, ואני חושב שאחת הבעיות שאנחנו צריכים להתגבר עליהם, בערבית יש מילה פי כלמה בלערבי, מוזאוודי. מוזאוודי? אין בשום שפה, אין. אני באמת חיפשתי, אין שום שפה אחרת בעולם. מוזאוודי, צריך להגיד מה שאנחנו חושבים, במיוחד לאנשים שיש להם חזון. וחזון בדרך כלל זה לראות דברים עוד 50 שנה. אז הרבה אנשים לא יבינו אותך, אבל צריך להגיד את הדברים האלה בצורה ברורה. אני ג'דן, ג'יתי מן השמאל, מן הנאצרי, עשן... أسمع هاي الآراء الجديدة على ضوء ما يجري في هذه الأثناء في إسرائيل، يعني الخطة السياسية في إسرائيل. أول شيء أنا يعني بدي أقول إنه إذا نضل نستعمل كلمة كيبوش طول الوقت أنا بعتقد إنه الكلمة هي شوي مش دقيقة. بناء على تطور الأحداث ما يجري في الضفة والقطاع بالضفة بالأساس إنه عادة معروف احتلال هو قوة عسكرية بتدخل على منطقة بعد 10-20-30 سنة بتطلع بناء على اتفاق أو غير اتفاق إن كان عن طريق معركة أو عن طريق اتفاق سياسي ما يجري اليوم في الضفة هو مش شيء كيبوش هو استعمار استيطاني هذا شيء رهيب إسرائيل موجودة بسكان بخمسمائة بنص مليون بني آدم مع قفشين معوقفين نحكي عن أبارتهايد هاي الكلمة يجب أن تقال بجرأة اليسار الإسرائيلي يجب أن يتحدث عن هذا الواقع كل النخب اليسارية بين قوسين اليسار اليوم جبان هرتسوغ ما استرجعش يقول أنا بدي أصوات العرب في الانتخابات مع قائمة مشتركة موحدة كانت ممكن تجيب أصوات هائلة ما استرجاش بعد اليسار بينافس على الرأي العام الإسرائيلي ويكون أكثر يمينية حتى يكسب أصوات هذا مش معقول هذا لا يمكن أن تغير واقع إسرائيلي لا يمكن مستحيل والوضع عشان هيك بنقول بتقول اليوم أحسن من بكرة اليوم أحسن من بكرة أكيد أبو مازن مختار يعني مع كل احترامي لأبو مازن وللقيادة الفلسطينية بدهن إياها أنطوان لحيد بدهن أبو مازن أنطوان لحيد هذا مش معقول إذا فيش احترام هذا بارتنر هذا انتخب من قبل الشعب الفلسطيني شو الشعب الفلسطيني عليه شو بعده يقدم على مقترع عليه 22% من فلسطين التاريخية يعني إيه ما ناقص يتنازل عن بنطلون وعن وعيه بس أنا بعتقد أنه أستاذ دكتور أفرنبورغ وكل النخب اليسارية اللي هربت من الساحة هروب يوسيبيلين وبديش أعد الكل هروب من الساحة وتركت اليمين يسرح ويمرح اليوم بيقولوا فيش بديل لبيبي أربع كادنسي ورا بعض واليمين إيش مش معقول إحنا جزء من الخارطة من مواطنين إسرائيل وإحنا جزء من اليسار الإسرائيلي إحنا مجابين اليسار الإسرائيلي بس اليسار الإسرائيلي بدوش يجابيت على اسمه شكرا أنا يترجم رفيق عايد طوف عايد كويس كما شرأيتم كويس مئود كيو خشف ش زي لورا كيبوش
זה מפעל קולוניאליסטי, התנחלותי, יש כבר יותר מחצי מיליון מתנחלים שם, ואבו מאזן כל כך פרגמטי, כל כך מוכן, עד כדי פגעו בכבוד שלו, ואין פרטנר, הוא כועס על השמאל הישראלי, שהם לא נמצאים ברחובות, שהם נותנים לימין להשתולל, איפה בורג, איפה בלן, איפה אחרים, איפה זה, איפה זה. הוא אומר שאנחנו מוכנים לגבות את השמאל הישראלי, אבל השמאל הישראלי תמיד בורח מאיתנו והולך ימינה. זה בגדול. הייתי יושב ראש ועדת החינוך של הכנסת, אז כל פעם שאומרים לי בית ספר, אני כל הזמן נזהר, אסור לדבר פוליטיקה בבית ספר ישראלי, נכון? עכשיו שואלים פה שאלות כאלה פוליטיות, ואני בבית ספר, אז יש לי עוד איזה עקבה שאני צריך לעשות עליה איזשהו קליק. אז אני אגיד דברים במידה מסוימת של זהירות. אני חושב, קודם כל אני נרגש מאוד מדברי החיבה והאהבה שאיימן העריף עליי, חלקם מגיעים לי, ועל חלקם בטח אני אשלם משהו. אבל אבל אני מניח שאתם מרגישים וחשים שזה סוג של אחווה שהיא באמת. כלומר, יש בינינו ראות שלא תמיד היא קלה. כלומר, בייחוד לאיימן. כי אני רק בוחר, אני לא נבחר, אבל יש לי פה גדול ואני אומר מה שאני חושב, יש לי אצבעות ארוכות ואני כותב גם את מה שאני חושב, אבל הערכה האישית היא אינסופית, היא גבוהה מאוד. אני עכשיו עובד על מאמר, אני לא יודע מתי הוא התפרסם, שאני מתאר לעצמי מה היה קורה אם בישראל תהיינה בחירות בין שני גושים, במקום בין רסיסי גושים. ואני מתאר את הציור שם בתור התמודדות עתידית בין גוש איימן עודה לגוש נפתלי בנט. ואני חושב שזאת ההתמודדות הישראלית האמיתית. ואיך זה יקרה ומה יקרה, ואם אתה תהנה מהמאמר או לא, אני לא אראה לך אותו מראש כדי שלא תטיל עליי צנזורה, אבל אני חושב שזאת ההתמודדות העתידית האמיתית בחברה הישראלית. ואני רוצה להגיע, להתחיל משאלה מהמעגל המצומצם שסמר הציג לי כדי ללכת למקום יותר רחב. בבית שלי יש 13 בעלי זכות בחירה, כלומר יעל ואני, ששת הילדים ובני זוגם, אם תעשו את החשבון, אם אתם מורים למתמטיקה, זה אומר שילד אחד אין לו זוגיות, לכן יש 13 בעלי זכות בחירה. אחד הצביע לימין הקיצוני, זאת אומרת לבוז'י הרצוג, ומה-12 שנותרו, 7 מצביעי חדש ו5 מצביעי מרץ. זאת החלוקה סביב שולחן השבת שלנו, אוקיי? זה לא יקרה בבחירות הקרובות. אין מצב בעולם שיקחו אותי, אני לא יודע מה יהיה לגבי ילדיי, ויגרמו לי שוב להצביע בשם סוגיית הרוב המכיל את המיעוט והמיעוט המוכל על ידי הרוב, להצביע שוב לשני ביגמיסטים, ללאומנים, לבדלנים ולפונדמנטליסטים דתיים בשם סוגיות הרוב והמיעוט. זה לא יקרה. ולא רק שזה לא יקרה, אני גם אעשה פומבי לדעותיי האלה. אני לא יודע למי אני אצביע. אולי אני אקים איזה תנועת פתק לבן, אדום, כחול, ירוק, צהוב, אני לא יודע מה. כי אולי אין אלטרנטיבה של ממש. אבל להצביע לרשימה הזו במתכונתה הנוכחית אני לא מוכן, משום שהערכים הקסומים והנכונים של איימן עודה שהוא הציג אותם כאן, נטרפו בחייהם, על ידי שותפיו לרשימה המשותפת. איימן עודה יש לו הישגים אישיים אדירים, והוא בעל פוטנציאל להנהיג גוש שלם פוליטי, שיש לו גם סיכוי לנצח בנסיבות מסוימות, לא כאן הזמן לדבר על הנסיבות האלה, אבל ההצלחה האישית הזאת, המחיר שלה, הוא השותפות איתי. איימן בולט, על רקע רשימה שחטפה אותו ואת ערכיו הקודמים של שותפות יהודית-ערבית, אין שותפות ערבית-יהודית ברשימה המשותפת. דוב חנין, שהוא חבר טוב שלי והוא חק מדהים, הוא עלה תאנה קטן מדי לערבה גדולה מדי. ואת האמת הזאת צריך להגיד. הרשימה הזאת משקפת הרבה מאוד דברים, אני מניח שאני רואה אותה כמתבונן, עכשיו אני לא השחקן המעורב פוליטית כמצביע או כמעורב, אלא כמתבונן מהורהר, מה שפעם אולי היו קוראים לו אינטלקטואל,
ואיימן מנע כאן את הספרים שלי, אז כתבתי כבר 5 ספרים, תרגמתי עוד אחד, אני רבע אינטלקטואל, בסדר? אוקיי? כאינטלקטואל, אני אגיד שהרשימה המשותפת הערבית נכנעה לתכתיב השיח הלאומני היהודי. ליברמן קבע את השיח הלאומני בתוך הליברמניזם, והרשימה המשותפת מגיבה לו בהתאם. כאשר חבר כנסת מהרשימה המשותפת, שאני חושב שעל פי מוצאו הוא נוצרי, עולה לחרם השריף וצורח שם צרחות פוליטיות, הוא הופך את המקום הדתי לארגומנט לאומני, ובעיניי אין הבדל בינו לבין מירי רגב או לאורי אריאל שעולים להר הבית. והם מדברים ביניהם ואני לא בשיחה שלהם, ולא מוכן להצביע לרשימה כזאת. אני חושב, וזה דבר שצריך לשים אליו לב, או נמשיך מכאן, זה דברים שאני אומר אותם בהרבה מאוד מקומות, אני אומר אותם לכל הגוש במרכאות שלנו, זה שנתניהו בעצם מגדיר אתכם. רק לא ביבי, זה אומר שביבי מגדיר אתכם. תגידו לי, במה אתם מגדירים אותו? איך אתם יוצרים סיטואציה שאומרת לא רק לא ביבי, אלא זה אנחנו, ועכשיו הוא צריך להתחיל להתייחס לזה. אני אתן לכם דוגמה. היא אולי לא דוגמה גדולה, והיא אולי לא דוגמה דרמטית, אבל היא סוג של אמירה מן הסוג הזה. אני חושב שהסוגיה המסובכת ביותר היום, בסימבוליקה הפוליטית הישראלית, אני לא מדבר על סעיף 2.8 בתקנה 3 לחוק ההסדרים, זה מסובך, אני לא יודע מה כתוב שם, אבל זה נראה לי נורא נורא מסובך. אני מדבר בסימבוליקה, ופוליטיקה היא הרבה אודות סימבוליקה. זה הסוגיה של חרם השריף הר הבית. זה נושא פוליטי טעון מאוד, שיש לו מהלכים בתוך הכנסת, בתוך הממשלה, בתוך הקבינט, והוא נושא של, אם נשתמש בביטוי האמריקאי, הוא make or break, הוא נושא שיכול לפרק את כולנו, וכולנו רבתי. תגדירו, כמו שאיראן הייתה הנושא שביבי רחב עליו בהצלחה כבירה, במשך 10 שנים הוא נכשל במהלך הסופי, אבל 10 שנים הוא התפרנס מזה, שחבל על הזמן. תגדירו את המלחמה כנגד מלחמת הדת בהר הבית כנושא המגדיר שלכם. על זה יאיר לפיד והחרדים והערבים יכולים להקים קואליציה. ועכשיו נראה את נתניהו אומר אני בעד או נגד הר הבית. ואני יכול לתת עוד 4-5 דוגמאות כאלה שגוש פוליטי אומר זאת העמדה שלנו, והגוש הפוליטי חייב, שמנגד חייב להגיב אליו. גוש פוליטי שאומר כל כולי זה רק לא הוא, אז הוא בעצם המגדיר. וזאת לא פוליטיקה חיובית, זאת פוליטיקה שלילית. פוליטיקה שלילית לא מנצחת לעולם. אני אלך עם זה הלאה. אני כבר לא מאמין ברגע הזה. יכול להיות שיחזור רגע שאני אמין, יכול להיות שנשב כאן עוד חודש, עוד שנה, עוד 4, והאופוריה שהייתה באוסלו, ותחושה של סולידריות שהייתה עם רצח רבין שהוחמצה, וחמצה בסדרי גודל, יכול להיות שהאופוריה הזאת תחזור ואני אשנה את דעתי. ברגע הזה, אני לא מאמין באבולוציה פוליטית. אני לא מאמין בללכת מאיש לאיש, משולחן עגול, לכיסא מרובה, לראש שטוח. אני לא מאמין בזה. אני לא מאמין באבולוציה, אני מאמין ברבולוציה. אני לא מאמין שאפשר יהיה לשנות את השיחה הישראלית, ושוב אני אומר זה ברגע הזה, פוליטיקה היא מאוד וולטילית. אי אפשר יהיה לשנות את השיח ואת השיחה ואת המשוחחים הפוליטיים בלי יצירת משבר גדול מאוד. ורק מתוך המשבר ליצור את השינוי. שאלה מה זה משבר? תארו לכם יום שישראל היהודית, שעל כל הקשת שלה טוענת את הטענה החצי נכונה ורבע מפוקפקת, שישראל היא הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון. אני מוכן להסתפק, לעשות דיל, להגיד ישראל היא החצי דמוקרטיה היחידה במזרח התיכון. בלתי דמוקרטית לכל מי שנמצא בשטחים, חצי דמוקרטית לגביכם וחצי דמוקרטית לגבי מישהו לא יהודי אורתודוקסי. בכל מיני סיבות אחרות של סוגיות דת ומדינה.
תארו לכם שישראל הזאת, שהקשר האחרון שלה למשפחת העמים המערבית, היא הטענה הדמוקרטית, כל האוכלוסייה הערבית כולה תגיד, אנחנו לא מתמודדים לכנסת הבאה. תסתדרו לבד, כנסת של יהודים. רוב שלא יודע להכיל את המיעוט, כמו שאיימן אמר, יש לזה מסקנה. אנחנו לא נהיה יותר מכבסת המצפון הדמוקרטית שלכם. אתם הדמוקרסי ווש של ליברמן. ועכשיו בואו נראה איך יראו כללי המשחק. עכשיו בואו נראה מי יגיב ויגיד, לא, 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 אל תעזבו. אתם לא יכולים. יאיר לפיד לא יוכל לנסוע לשוודיה. החריזמה הלכה לעזאזל. ואני יכול לצייר עוד שניים, שלושה מתווים של משבר מן הסוג הזה, ואם תוליך אותו, אולי קדנציה אחת לא תהיה חבר כנסת. אבל אחרי כן, תהיה מנהיג של גוש מנצח. ואם תישאר בתוך המחילות, אתה תזחל, אתה תגיע לצד השני. אבל בתור אכבר. לא אתה אישי חס וחלילה, אלא אתה, לא בסדר, אתה לא האחרון. אוקיי? מנהיגות גדולה נבחנת במשברים גדולים. תיצור את המשבר. אל תיכנע לפרמטרים של האחרים. לא, זה בסדר. ואם אתה רוצה, אני מוכן להחזיר לך. אם זה יקדם אותך, אני מחזיר לך בכיף. עכשיו, לגבי השאלה של הקבלה, מי יקבל את מי? אני רוצה לקחת את זה למקום אחר לגמרי. אני חושב שאחת הבעיות הגדולות בישראל, בהרבה מאוד מובנים, היא הסטרוקטורה האשכנזית. אני הרבה שנים מסתכל על עופר עיני, מזכ"ל ההסתדרות. אני מסתכל, לשעבר, מסתכל לוותיקים שבחריכם שאני אגיד שכשאני מסתכל טוב, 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 אני רואה את ירוחם אשל. יש משהו בארגון ההסתדרותי הזה שיוצר חותם, שכל האנשים בסוף, בסוף של השטנץ יוצאים סוג של עסקן אשכנזי של מזרח אירופה של בין שתי המלחמות. מין כזה, לא יודע, אתם יודעים למה אני מתכוון. יש בישראל הגמוניה אשכנזית שהמשמעות העמוקה שלה כפולה. ההגמוניה האשכנזית שהגיעה ממזרח אירופה, בייחוד ממזרח אירופה, בעצם מעולם לא ראתה במזרח התיכון כמחוז חפץ, כי הוא מזרח תיכון קשה, כי אנחנו עוד חושבים את המחשבות האירופאיות כלפי המזרח הפחות מפותח וכו' וכו' וכו'. והקולוניאליזם, כשהציונות הגיעה הנה, עוד היה זרם תודעתי, הוא לא רק היה מעשה פוליטי. סוג של התנסות כלפי המרחב, ולא פחות גרוע, התנסות כלפי היסוד הערבי היהודי שיכול להיות הגשר אל המרחב הזה. ובלי פירוק המוסדות והחותם האשכנזי מתוך הזהות הישראלית הפנימית, גם כלפי הערבי וגם כלפי הערבי היהודי, ההיפתחות הזאת לא תקרה לעולם. זה מצריך ויתור על פריבילגיות, זה מצריך מבנים שונים, זה מצריך להקשיב, לא לאמץ את הכל, אבל למה שמירי רגב אומרת ביום לא מתלהם. כלומר, יש שם אמירות שמצריכות קשב. אני צריך את האדם שמסוגל לדבר, שאני אולי לא תמיד מסוגל לעשות את זה, את השיחות המזרח תיכוניות בשפה המקומית, אבל לא רק בשפה הדקדוקית. אלא גם בשפה התרבותית והאסוציאטיבית ואת הריחות והטעמים. ועד שהסוגיה של ההגמוניה המזרח אירופאית של המאה ה-19, שמחר הולכים להביא את אחרון מייסדיה אל בית עולמה, אל מנוחת העולמים שלו, עד שהסוגיה הזאת לא תיפטר, החברה הישראלית הכללית לא תיפתח לקראת עצמה ולקראת המרחב. טוב, לגבי שאלות הזהות, גם של סאמר, גם חלק בחברה הישראלית, כן, לא. קראתי משהו נחמד מאוד לאמיל חביבי. הוא אומר שהיה בקפריסין במונית. אז נהג המונית שאל אותו, אמר לו, מאיפה אתה? אמיל חביבי, כמו כל הערבים בישראל, לקח לו קצת זמן לשיב, כי זה מורכב.
אז אמיל חביבי אמר לו, אני פלסטיני, בחר בזה. אז נהג המונית התעקש, אמר לו, פלסטינים בכל מקום בעולם, מאיפה אתה בדיוק? אמיל חביבי אמר לו, אני פלסטיני ישראלי. אז נהג המונית עשה את הדרכים. כן, כי זה מורכב, אכן, זה לא קל. ואת השם שלנו, למשל, ערביי ישראל, אתם יודעים, למשל, לא אומרים ליהודים יהודיי ישראל. זה רק לערבים, השייכות הזו רק לערבים. אני חושב שההגדרה הנכונה זה שאנחנו ערבים פלסטינים אזרחי מדינת ישראל. משנות ה-90 ולפני זה, רוב ההנהגה הערבית, כולל הקומוניסטים, אמרו שאנחנו גם ישראלים. השתמשו במילה הזו. כן. כלומר, אני זוכר, תופיר זייד אומר, אני בן אדם, אני קומוניסט, אני ערבי, אני פלסטיני, אני ישראלי, אני כל זה, אני לא יכול לשים חלק בתיק וחלק בתיק אחר. אני זוכר אותו אומר את הדברים הללו. היום זה לא נאמר כך. אז שמים את המילה אזרח לפני המילה ישראלי בשביל להשאיר מרחק מסוים. אתם יודעים שפעם ראשונה שהתחשבו בערבים בישראל זה היה בשנת 48. זה רצו לקרוא למדינת ישראל מדינת ציון. אז כמה אמרו, אבל יש ערבים פה, מה אתם רוצים, שהם יהיו ציונים? אז סאמר, היית אתה חבר במפלגה הקומוניסטית הציונית, לא הישראלית, בגלל ששם המדינה ציון ולא ישראל. אז כחלק מהתחשבות אמרו, לא צריך ציון, אז ישראל. לו התחשבו קצת יותר וקראו לה הסבא של ישראל, אברהם למשל, אז היינו גרים, היינו אברהמים על השם שלך, וזה אבא של כולנו. אז הפשרה בין פלסטין לבין ישראל, שזה מדינת אברהם, כן, אז אז זה יכול להיות יותר שייך לכולם ולא רק שייך ליהודים. אני חושב שגם לשאלתך סמר ולתחסותך, וגם אני חושב כך ש יאס, האנשים מתנהגים שהם גם ערבים וחלק מהחברה בכלל במדינה. כך רוב הציבור הערבי מתנהג ביום יום שלו. ואנחנו כן רוצים להיות חלק מהחברה הכללית במדינה, יחד עם שמירה על הזהות לאומית שלנו. גם בין שילוב לבין זהות, אני חושב שאנחנו עושים את שניהם. אבל השאלה, כאשר יש התנגשות בין הזהות לבין השילוב, אז מה אנחנו בוחרים? אנחנו בוחרים בזהות. לכן אנחנו לא במשרד הביטחון, לכן אנחנו לא במשרד החוץ, כי לא רוצים לדבר על נתניהו כמה הוא עושה דברים נפלאים. לכן אנחנו לא במשרד קליטת עלייה, שאנחנו רואים שהמשרדים הללו סותרים את הזהות הלאומית שלנו. אז אבל אנחנו במשרד החינוך, משרד איכות סביבה, משרד הבריאות וכל משרדי הממשלה. כלומר, אנחנו רוצים גם זהות וגם השתלבות, שניהם ביחד. איפה שיש התנגשות, אנחנו בוחרים את הזהות, או משאירים אותה לאחר סיום הסכסוך הערבי-ישראלי, הפלסטיני-ישראלי. אחרי זה אני חושב שכל מיני שאלות יפתחו שוב, כולל דברים שאנחנו עכשיו לא נכנסים אליהם. כי זה המצב, וזה אני חושב דבר נכון. לגבי הערבים, אם הם כוח דמוקרטי, אם הם מוכנים להשתלב, מוכנים, אני לא רק חושב, אני יודע, אני קורא סקרים, קורא גישות, רואה את האנשים ברחובות. הערבים רוצים להיות גם ערבים פלסטינים וגם להשפיע על הפוליטיקה הישראלית. חד וחלק. הצביעו לרשימה המשותפת 88%, הצביעו בכלל 62%. כמה לא הצביעו אידיאולוגית וכמה לא הצביעו מטעמי אדישות או אי אמון, אני חושב שמי שלא הצביע אידיאולוגית פחות מ-10%. לא שאני חושב, כל המחקרים מראים שזה הדבר. כלומר, במידה ויש תקווה,
אחוז ההצבעה עשוי לעלות ליותר מ-70-75%. אז יהיו לנו 17-18 ח"כים. אבל לא צריך רק ח"כים, צריך לאחד את האוריינטציה כמה שיותר. לא לעשות אוריינטציה אחת, אנחנו כמה מפלגות, לא מפלגה אחת, אבל בכל זאת, לפחות לבנות משהו לעשר שנים, לנסות. עכשיו, מה שאמר חברי על החלקים מהרשימה המשותפת, אני חושב שזו גישה לא נכונה. אנחנו, הדבר הטבעי שנהיה כמה מפלגות ולא מפלגה אחת ולא רשימה אחת, זה הדבר הטבעי. הלא טבעי שנהיה רק רשימה אחת, זה לא טבעי. אילצו אותנו. יחד עם זאת, יש דברים משותפים לנו. יחד עם זאת, אנחנו כן קורבן אפליה והסתה מתמשכת. והציבור שלנו כל כך רצה. ואנחנו כמעט לא עבדנו בבחירות האחרונות. כל פעם בגלל התחרות הפנימית עובדים קשה. הפעם אין תחרות, אז עבדנו פחות קשה, אבל זו פעם ראשונה מזה 20 שנה שאחוז ההצבעה עולה. זו פעם ראשונה מ-48 ועד עכשיו מקבלים 13 מנדטים. הפכנו לכוח השלישי. עכשיו, אני חושב שיש דברים שצריך לחזק אותם, למשל השותפות יהודית ערבית. חדש פעם היה מספר אחד תמיד יהודי, במשך 40 שנה. והיו שני יהודים ושני ערבים. אם חדש הרגישה לא נוח מול מתחרים עם יותר מדי יהודי בין סוגריים, אז זה הזמן לשים יותר יהודים כי אין מתחרים. אז למשל בחמישייה הפותחת שיהיו לפחות שני יהודים, מה הבעיה? ולבקש מהשותפים שיהיה באמצע, במקום 6-7, עוד יהודי עצמאי. אנחנו מגיעים לכנסת לא בשביל לדבר אך ורק לציבור שלנו. אם אני רוצה לדבר אך ורק לציבור הערבי, הייתי נשאר בוועדת המעקב, לא עושה את כל הדרך לירושלים. אם אני רוצה לדבר אל הציבור שלנו, הייתי מדבר בפנט, באתר אל-ערב, אתר בוקרה, מדבר עם ערבים. אני מדבר ברשת בית, גלי צהל, בערוץ 2, 10, 1, שלא חשו. כי אני רוצה לדבר אל כלל האוכלוסייה במדינה. ואם אני רוצה לדבר אל כלל האוכלוסייה, אז עדיף שלא יהיו רק ערבים. אם אני רוצה שהמדינה תהיה מדינה אזרחית דמוקרטית, אז שהרשימה שלי תהיה אזרחית דמוקרטית. אם אני רוצה שהמדינה תהיה יהודית ערבית לכולם, אז שהרשימה שלי תהיה יהודית ערבית. לתת דוגמה שאפשר. לכן אני חושב, במקום לבטל לפחות הבחירות הבאות, יכול להיות, זה לא משהו אידיאולוגי להישאר ביחד כל החיים. אבל אני מסמן את זה כי יש הזדמנות להגיע ל-15 ו-16 מנדטים, וזה משהו אדיר בשביל להחליף את הימין. אז אני חושב שעם זה, אני חושב עם יתרונות וחסרונות, עדיין יש יתרון להיות ביחד. אבל לחזק את השותפות היהודית-ערבית ולבנות אוריינטציה שמקרבת כמה שיותר. זה לא קל, אבל זה יכול להיות. תודה. في بعد اسئله او يعطيك العافيه. وانا كنت مع سامر يعني انه كان ايمن لازم يحكي في العربي عشان تكون في قشاش فيونيت. لانه بالاساس احنا هيك اجينا هيك جينا خصوصا حكيت لك اياها بالعربي عشان يكون قشاش فيونيت. انا بدي ابلش من اخر نقطه حكيت فيها انت وحكى فيها كمان بورغ بالموضوع تبع رشماء عربية مشتتفة. رشماء عربية مشتتفة هي بصدر العربيين, هي سامتها دروزين وسامتها نصرين وسامتها مسلمين وسامتها اتيستين وسامتها مؤمنين, كلهم برشماء واحد. زي طب بشفلينو قال له ده لما هو مرقز, لما هو مرقز لما زي مرقز لو אבל אולי יש לי סיבה להסביר את זה, בגלל שהוא נכנס לחדש, ואחרי שהוא נכנס לחדש, אז נוצרה הרשימה המשותפת, ואז זה הרגיז את אברהם בורג. אבל גם בגישה הזו, יש עדיין
מחשבת עליונות, כאילו, אני, הפעם הבאה אני לא, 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 לא אצביע על רשימה כזו. אז כאילו, אנחנו רק צריכים להנחיל לכם, אתם, המיעוט, שאתה גם, يعني מצדק חלק, אנק אנת גווה, يعني מיעוט וחזק, אז גם הם, גם רוצים להנחיל, גם הם רוצים לתת לך מה הרכב הרשימה שלך. הם שומחים מעצמם שהם גם שמאלנים במדינה, אתה לי פחות, איימן עודה, לא גרשת מישהו כמו אוחנה מהרשימה שלך, ולא גרשת אתיופי מהרשימה שלך, ולא עשית הפרדה בין אשכנזי לספרדי. אתה שמת את כל הערבים על כל גווניה ברשימה שלך, אפילו אם אתה לטעמי גם, ובהרבה דברים שאתה אומר, לא מצוין בעיני הדיבור שלך. אתה עדיין לא ערבי, פלסטיני, עם גאווה גדולה. אתה נוטה יותר שמאלה לנרטיב של שהיהודים יגיד, וואלה, איימן טוב, הוא דוגמה. למרות שאתה דוגמה חדשה. ברשימה הערבית המשותפת, אתה דוגמה חדשה. יכולה להיות טובה להרבה אנשים. אבל גם יכולה להיות גרועה להרבה אנשים ערבים. למרות זאת, למרות זאת, אנחנו עדיין מאמינים ברשימה המשותפת הזאת. היא רשימה שלנו, שמדברת לנו, שמדברת עלינו. אז למה השמאלן הישראלי, השמאלן היהודי, אין לו הצלחה? למה שהוא צריך לשים אותי מול לפיד, שהוא לא יושים את עצמו מול לפיד? למה צריך לעשות בין בנט לבין איימן עודי? במאמר שיצא. למה ההשוואה הזאת? למה איימן עודי מדבר בדברים שונים ומשונים ממה שנפתלי בנט מדבר? גישה של איימן עודי היא בכלל גישה שונה ממה שנפתלי בנט יש לו גישה. אבל מה שמרגיז עדיין, שלמרות שאתה גם חייב לדבר בערבית, למה? יש לך פריבילגיה שאתה מבין שתי השפות. אבל אתה מרגיש גם חובה לדבר בעברית, על מנת שהרוב, שהוא צריך להכיל אותך, שהוא צריך להכיל את הנרטיב שלך, שהוא צריך להכיל את ההיסטוריה שלך, שהוא צריך להבין אותך, הוא עדיין לא מבין את זה, אבל אני צריך לדבר בשפה שלו על מנת למצוא חן בעיניו. שוכח מעצמי שאני בן המקום, ואני יליד המקום, ואני... ايش ايش بدك طب احكي بالعربي عم تطفر علي لا انا مش هذا الموضوع انا العنيان از مبو انا רוצה רק בפונה בשאלה בפונה בשאלה שהאם השמאל הישראלי מאז הקמת המדינה הזאת מ-48 עושה חשבון לעצמו, אומר איפה הטעויות שלו, הוא מנסה לשפר את עצמו, או רק שאנחנו הערבים צריכים שיהיה לנו כוח, ואז בוא נדבר עם כוחות השלום בתוך החברה היהודית, אז בוא נדבר עם כוחות השמאל בחברה היהודית. מה השמאל היהודי עצמו רוצה לתרום ורוצה לתת, בין אם זה לחברה הישראלית בכלל ובין אם זה למחנות השמאל והשלום? ותודה. עבד, אני חייב להגיד לך תודה. תשמע, זה פעם ראשונה מזה הרבה מאוד שנים שמישהו אמר לי שאני שייך לרוב. זאת אומרת, כל בוקר כשאני קורא את הטוקבקים ואני קורא את התגובות ואת המכתבי איום על חיי וכל מיני דברים מהסוג הזה, יש לי הרגשה שאני לבד. עכשיו שוב שייכת אותי לרוב, אז נרגעתי. בסדר? אז אני מודה לך. אני רוצה גם להגיד לך, יש בי רגש של עליונות מאוד מאוד חזק. העליונות של הבוחר על הנבחר. הרבה מאוד שנים אני הייתי העבד של בוחריי, היום אני האדון של נבחריי. זאת ההתנסות היחידה שיש לי. בחרתי בו שיעבוד בשבילי. ואתה וכל אחד אחר. מעבר לזה אין לי שום דבר אחר. יש לי שיחה של אזרח עם המערכת. אני אדם לא לאומי, אני אדם אזרחי. הלאומיות לא מגדירה אותי, הדתיות לא מגדירה אותי. מה שמגדיר אותי שאני בן אדם. ומה שיוצר לי שייכות לקולקטיב, זאת הקונסטיטוציה שאיננה, אבל החוקה שמגדירה את האזרחות המשותפת שלי. ובעיניי כל בני האדם שווים וכל האזרחים שווים. ואחרי שסידרתי את ה...
המגרש של השוויון החוקתי שאני רוצה אותו ושואף אליו ומתנהג על פיו, אני עושה את הבחירות הפוליטיות שלי. אני חושב שהנושא של השוויון, המבחן המרכזי שלו בחברה הישראלית, הוא המבחן של השוויון היהודי-ערבי. פיתו אותי לרשימה שחרתה על דגלה ועמדה באיסורים קשים, הייתי אומר, משנות ה-70 בעצם. הנושא היהודי-ערבי נכנס לאג'נדה החדשית, מ-76-7. כן, אבל אוקיי, בוא נגיד, פיתו אותי, אמרו לי, יש שם שוויון, תבוא. עכשיו, הציגו לי מוצר על המדף הפוליטי, ואנחנו הולכים לסופר, הולכים לרמי לוי, הולכים לזה, בוחרים מוצרים, נכון? פעם אתה קונה משחת שיניים כזאת, פעם אתה קונה משחת שיניים אחרת, פעם הצבעתי מפלגת העבודה, פעם לא. אמרו לי, יש שם מוצר כזה. קניתי, הכנסתי אותו הביתה, הסתבר מקולקל. לא רוצה לקנות את זה עוד פעם, זה לא כי אני אדון, ולא כי אני עבד, ולא כי אני מתנשא, אלא אני רוצה מוצר פוליטי מסוים, ומגיע לי, זה השוק הפוליטי. יש לי כוח קנייה של גרוש, של לירה אחת, ואני רוצה לקנות בה את המיטב שלי. אתה רוצה משהו אחר, תבחר לך משהו אחר, זה בסדר גמור. אז מה תבחר? אני לא יודע. אני לא, אני עכשיו מדבר, עם בדקה. שאני, יש לי זכות מלאה, לא מעשית, לדרוש ממי שהבטיח לי שוויון יהודי-ערבי, לא שוויון, שותפות יהודית-ערבית, להביא לי את הסחורה. לא הבאת לי את הסחורה, בפעם הבאה אני לא רוצה. לגיטימי? התשובה היא כן, מאוד לגיטימי. אני אגיד לך יותר מזה. סליחה? הרבה יותר? הרבה יותר? גם בהיסטוריה וגם בפרקטיקה. אני לא קונה, אני לא רוצה להיכנס עכשיו להערכה הפוליטית, האם במצב של אחוז החסימה הנוכחי היום, האם ילכו לאיבוד קולות או לא ילכו לאיבוד? לדעתי לא ילכו לאיבוד קולות. אבל זה דיון אחר לגמרי, זה דיון של כמעט של, של בעלי מקולת, של סוחרים. לא רוצה לעסוק בזה, אני אגיד יותר מזה. אני אישית לא עזבתי את הלאומנות והפונדמנטליזם היהודי, ואני משלם מחירים על העמדות שלי, אל תחשוב שזה קורה לי ככה בחינם. לא עזבתי את אלה כדי להצטרף ללאומנות ולפונדמנטליזם אחרים. אני נגד לאומנות ונגד פונדמנטליזם דתי של כולם. זאת העמדה הפוליטית שלי. עכשיו, אני חושב שאתה עושה שקר בנפשך. כאשר אתה מתאר, אתה לא היחיד אגב, כולנו קורבנות של הסיסטם הזה, כאשר אתה מתאר קבוצת אנשים פוליטית מוכרת בישראל כשמאל. אין ולא היה כמעט בישראל מעולם שמאל. שמאל זו תפיסת עולם מקפת, אגב, השותפות היהודית-ערבית, ההיסטורית, שכוללת שוויון אנושי ואזרחי, חילונות של המרחב הציבורי, ובכללה הפרדה בין דת ומדינה, קונסטיטוציה וכללי משחק שווים והוגנים לכולם, וחלוקה הוגנת של משאבים, הציבוריים. בישראל, שמאל זה רק מי שבעד או נגד הסדר עם הפלסטינים. זה מבחן שקר. ציפי לבני ויצחק בוז'י הרצוג הם ארכי-קפיטליסטים. היא הייתה יושבת, היא הייתה מנכ"לית רשות החברות הממשלתיות, היא הייתה אימא של המפריטות. הרצוג התפרנס שנים מהמשרד עורכי הדין הקפיטליסטי ביותר בישראל, הרצוג פוקס נאמן. הם לא בעלי תפיסת עולם חברתית שמאלנית. כאשר אומר הקפיטן של ספינת הדגל הישראלית, ספינת הדגל של מחנה השמאל שאתה הגדרת אותו, ידידי יצחק הרצוג, ברוך השם ותודה לאל וסבא שלי הרב הראשי, זה נהדר, זה לא מפריע לי. זה לא מפריע לי שאנשים הם אנשים בעלי אמונה, אבל כל מה שזה אומר בעומק, שהוא לא מוכן לחילון המרחב הציבורי המשותף בישראל. וברגע שהדתיות למיניה היא חלק מהמגדירים, כבר נוצרות סוגיות של שוויון והעדפה, ואיזה עם ואיזה אמונה ואיזה אלוהים יותר ואיזה אלוהים אחרי וכו' וכו'. ולכן אין שמאל בישראל.
וחלק ממאבק, היום הוא מאבק אינטלקטואלי, אולי בעתיד זה יהיה גם מאבק פוליטי שאני מנהל אותו בכתיבה שלי, בספרים שאיימן ציין ואחרים ובמאמרים, ואלה נמצאת כאן, היא תגיד לכם שאפילו אני יודע איפה נמצא הכפר הזה, אוקיי? ביום העצמאות כתבתי על סוכמתה. אוקיי, אני עוסק בסוגיות האלה, אני מבקש להציע תפיסת עולם שלמה של שמאל. חלק לא מבוטל מהרשימה המשותפת הם לא שמאל, הם ימין. זה לא נכון להגיד שאם אתה ערבי אתה שמאל. יש בתוך, סליחה? לא, זה לא נכון. יש ברשימה ימין דתי, ויש ימין לאומני, וזה לא כי אתה ערבי, אתה שמאל? הוא שמאל. הוא שמאל ציוני. לא, הוא שמאל. הוא יש לו תפיסת עולם שלמה ומקפת ששמענו אותה כאן. הוא איש שמאל. האם חבריו לסיעה הם אנשי שמאל? התשובה היא לא כולם. איזה סיעה זאת? אין. אני טענתי, אין. וזו הטרגדיה של הלא שמאל בישראל. להקים. להקים. להקים, להציע אלטרנטיבה, זה בדיוק הנקודה, וכשאני מדבר על הסימבולים של איימן ושל נפתלי בנט, אני חושב שהיום הם שני היחידים שמציעים תפיסת עולם חלופית מנוגדת, שלכל אחד יש תפיסה אחרת של איך נראה הכלל הישראלי. אני לא חושב שלמפלגת העבודה יש תפיסת כלל, אני לא חושב שלליכוד יש תפיסת כלל, אני לא חושב שלחרדים יש תפיסת כלל, אני לא חושב שלבלד יש תפיסת כלל, אני לא חושב שלמרץ יש תפיסת כלל. אני חושב שחלק ממה ששמענו כאן היא תפיסה של הטוב המשותף. אני חושב שלבנט יש תפיסה משלו, אני לא מסכים אליה לחלוטין. אני יכול להיאבק איתה, אני אאבק איתה, אני אתווכח, אבל יש לו תפיסה לפחות. כשנפתלי בנט במפלגה אשכנזית נוקשה, שאבא שלי היה ממנהיגיה וממייסדיה, שם אישה חילונית, ואת ינון מגל, גבר חילוני, עזבו שזה פשלה אחרת, ורצה להביא את אלי אוחנה, ספרדי או מזרחי חילוני או מסורתי, הוא טוען יש לי ארגומנט יותר גדול מאשר כמה אשכנזים מהמפדל. ולכן אני חושב שהתמות, הסימבולים שכל אחד מהם מייצג, הם בעצם הגושים האמיתיים של ישראל. הגוש הלאומני, דתי, די אזרחי, בנט הוא לא, הוא לא, הוא לא נתניהו, הוא לא הערבים נוהרים באוטובוסים של עמותות השמאל. אין כמעט פעם שנתניהו לא צורח על הערבים שבנט לא מתייצב, אני מדבר בתוך ישראל, על שטח סיד יש לו עניינים אחרים. בתוך ישראל הוא יותר הגון מהליכוד, אמת? אמת? מסוימת. אבל זה ככה, הוא מתייצב באופן עקבי. כן, זה מאוד מעניין הגישה שלו. והיא עקבית, זה לא משחק. ואני חושב שאיימן מציע אלטרנטיבה מן הסוג הזה. ולכן זה לא על מנת להגחיך אותם, אלא על מנת להעצים בעצם את שני הגושים האמיתיים שמתמודדים בישראל. הגוש האזרחי, השמאלי, השוויוני, מול הגוש הדתי, הלאומני, הלא שוויוני. סליחה, אני, כן, אני רוצה לענות, כן. אני מסכים עם אברום שגישה לאומית או דתית לא יכולה להיות שמאל, זה נכון. יחד עם זאת, שמאלן אברום צריך לפריד בין הלאומיות של המדכא לבין הלאומיות של המדוכא. וזו גם גישה שמאלנית. כלומר, הלאומיות של חלש שמבקש לחזק את הזהות הלאומית שלו מול ממשלה שלא מכירה בו כקבוצה לאומית, שבסופו של דבר רוצה שהמדינה תהיה מדינת כל אזרחיה. זה בסופו של דבר, זו ממש העמדה הכי קיצונית. אתה יודע שמיעוט יליד, בתפיסה שלי שהמאגר צריך לבקש מהיליד שוויון במולדת של היליד. פה אתה יליד
עם האנשים שבאו לפה, מבקש ונאבק למען שוויון ולמען שהמדינה תהיה לכולם, לך ולי, הם נתפסים כקיצונים. אני לא יכול לקבל את ההגמוניה הזו. לא יכול לקבל אותה. היא פוגעת בי לא רק פוליטית, היא פוגעת בי גם מוסרית. לכן את כל התפיסות על בלד כקיצונים אני לא קונה. הם לא קונה. השתמשת במילה קיצונית. כן. ועל וגם לפריד בין התפיסה של שמאל של העם המדכא ושל העם המדוכא. דרך אגב, אני לא אוהב את המילה הזו של העם ולא של העם. זו אמירה מרקסיסטית דרך אגב. הלאומיות של העם. או למשל עם מדכא עם אחר. אין עם שמדכא עם אחר. יש ממסד שמדכא את שני העמים. יש ממסד שמשתמש בעם נגד עם. וצריך לשחרר את שני בני העמים מהממסד, מהגישה שלו. ולא עם נגד עם. אני מערער על מרקס. זה לא פשוט. זה לא פשוט. עזבו עכשיו בלד, עזבו הכל. כן, זה לא פשוט. זה לא בפייסבוק. כן. עכשיו. היינו יחד בכפר יסיף לפני שנה. אני אמרתי מילה, משפט קטן בפינה. המסכן חטף על זה חודש. נכון. בוועד המרכזי של מקי. וואי, על זה אתה עבוד. לדעתי כדאי בראש שנה תבוא לבית כנסת. עכשיו, עבד, חיה. תרשו לי, אני אדבר בערבית קצת. חי עבד. احنا ماذا نريد؟ نريد ان نبقى في الوطن. ونريد ان نحافظ على هويتنا الوطنيه. ونريد ان نؤثر بالسياسه العامه. هذول الثلاثه احنا بدنا اياهم. ان نبقى ان نحافظ على هويتنا الوطنيه وان نؤثر بالسياسه العامه. انا شخصيا اريد ان اؤثر بالسياسه العامه. وأن أؤثر هذا بتطلب أمور. بقدر أحكي كل اللي بآمن فيه بالمطلق ولا واحد يهودي يسمعني. هل هاي حكمة؟ هل هذا تصرف صحيح؟ طيب في أمور الأسلوب فيها مهم للغاية حتى جزء من الناس يسمعوا. هذيك مرة حكى معي واحد بيصعد بين التسامع قال لي 53% من اليهود بيسمعوك باحترام. إذا بشوفك بالتلفزيون بضل يسمعوا بتفوش التلفزيون. أنا بعتبر هذا إنجاز طيب، هذا إنجاز مهم. بقدر إذا بدك على الهيشة هي رجال ودور هبة يا نشامة، وبقدر أعمل هيك. وإذا بدك بعجب أكم شاب عمره 17 سنة 18 سنة. أنا بشوف إنه هذا أقل وطنية. أكثر وطنية أن أجتهد كيف ممكن أحكي مع شرائح وأقنعها مع الحفاظ على الكرامة الوطنية وعلى ثوابتنا الوطنية. واحد مني مثلي لن يتنازل عن أي ثابت من ثوابتنا الوطنية أبدا. طوف هفانتي ما تم يهودين. شكرا للمتحدثين. أنا مدين لدوفرين شلانو. بدعو السيدة سماح سلامي رئيسة جمعية مدرسة السلام لإلقاء كلمتها. أنا مزمين جفيرة سماح سلامي. مساء الخير للجميع. أنا سماح سلامي، أنا رئيسة الهيئة الإدارية لجمعية مؤسسات التربوية بوحدة السلام اللي جزء منها أو إجر هيك من عمود من الأعمدة الثلاث هي مدرسة السلام تحت مظلة الجمعية. عندنا مدرسة السلام، المركز الروحاني، والمدرسة الابتدائية ثنائية اللغة اللي بتعلموا فيها 222 طالب. مدرسة السلام ظلت بسنوات طويلة علامة إلها محلها وبصمة، بتعطي بصمة أو بتحط بصمة في كل ما يخص الحوار حول النزاع، العلاقات العربية اليهودية في هاي البلاد. و أنا بفكر أنه واحدة من رسائل مدرسة السلام والقرية بشكل عام هي إنهاء احتلال استعمار إيش بدك يكون، بس تحقيق العدل للشعب الفلسطيني، ونفكر مع بعض بمستقبل لهاي البلاد. بفكر أنه أهم إشي باللي صار اليوم وبكل برامج مدرسة السلام هو أنه ولا مرة منتنازل عن إمكانية أنه إحنا منقدر نقعد بغرفة واحدة ومنتحاور بأصعب بالحالات بأصعب الأزمات. دائما في بهاي الغرفة بكل غرف في المدرسة دائرة أو حلقة نقاش اللي رسالتها الصغيرة يعني هي إنه ولا مرة بنتخلى عن الوسيلة الإنسان للإنسان إنه يتحاور.
فأنا كرئيسة الهيئة الإدارية بشكر كل العاملين في مدرسة السلام اللي على رأسهم طبعا دكتور نافا، ورح نكمل الرحلة هاي. وكتير ناس من اللي بيشتغلوا بالصراع زي ما بينقال تنازلوا زمان عن الكبار، تنازلوا عن الجيل تبعنا وبحطوا كل ثقلهن بالجيل الجديد. وبفكر انه واحدة من التحديات تبعت نافا والطاقم اللي بيشتغل معاها انه كمان البالغين اللي احنا اليوم مسؤولين عن المستقبل كمان نتحاور. فشكرا، وبتأمل انه يكون في كل برامج مدرسة السلام ناجحة، واحنا بالجمعية بنحاول نلاقي دائما داعم للبرامج الناجحة، وهي عملية مش سهلة ابدا في الظروف الحالية. أني ترجمت أتسمي، أني سماح سلايمي، أني جارة بكفار هذا بششسر شنين ما أحرونوت إذا قاملو أمرتي بعربي تبال أني خشبت شي قام عربين بو مبينيم أفارنو لنوي شلون بديوك بتاريخ هذا متى زخير إياس وعدنان مماش عم بروتسا انتفاضة هشنية بشنات 2000 ب28 سبتمبر شنات 2000. ومأز أني وبن زوجي مجدلين 3 ילדים כאן. זה לא פשוט להיות בכפר ולא פשוט להיות בכלל באזור. אמר פה חבר שהיום הרבה יותר טוב ממחר. אני חושבת שאנחנו כהבוגרים שאחראים על היום, אחראים על מה שקורה היום וגם על מה שקורה מחר לילדים שלנו. זה מה שאנחנו מנסים לפחות בפעילות של בית ספר לשלום לדבר על זה. הרבה אנשים, מי שעוסקים במלאכה, אנשים בתעשייה של מה שנקרא היחסי ערבים יהודים והסכסוך הפלסטיני ישראלי, ויתרו מזמן על שיח בוגר ואחראי ואמיץ בין בוגרים. ואני חושבת שאחד מהדברים שבית ספר לשלום עושה זה להביא את הבוגרים האלה, שזה אנחנו, למעגל שיח אחד אמיץ, כן, כואב לפעמים, אבל הוא קיים ואנחנו על זה לא מוותרים. תחת המטריה של העמותה שאנחנו עומדים בראשה יש גם את הבית ספר היסודי שבו מתחנכים 222 ילדים ערבים ויהודים, ועובדים בו גם צוות פלסטיני ישראלי, והוא הבית ספר הדו-לשין דו-לאומי הראשון בארץ וגם בעולם, ושהושק לפני 32 שנים. והמרכז הרוחני, אנחנו מאוד קשה היום לגייס לפרויקט פרויקטים שקשורים לדיבור בין ערבים ויהודים, בין פלסטינים לישראלים. מאוד קשה להילחם בקולוניאליזם והכיבוש ואיך שתקראו לזה. גם על זה יעשו סדנאות והרצאות וגם מעגלי שיח. אני חושבת שהמסר שלנו הוא לא לוותר, לא לוותר על אף אחד שרוצה לדבר, ואת זה אנחנו כן ונאווה עם הצוות שלה כן מצליחים לעשות, ואנחנו רק מחזקים את ידיכם. שנה מוצלחת, טובה לכולנו. תודה.